שמי ראובן שדה, כי אני רואה פה די הרבה פנים, כמה שאני יכול לזהות, שהן חדשות. ואולי על רקע זה שהפעם אנחנו עושים טיול קלאב, קרוב לבית, מה שנקרא, קופצים בכלי רכב, טווחים קצרים, נשמע ידידותי מאוד למשתמש, אז הצטרפו וברוכים הבאים. עמיתים גם, אולי ינתן לכם הסבר קצר מה זה עמיתים ומי זה עמיתים במהלך הסיור, לא נעשה את זה ברגע זה. אבל עד היום ברוב המקרים, זה השתנה קצת בתוך השנה האחרונה, השתדלנו לעשות כמעט או פעילויות לגמרי של הרצאות ודברים שכאלה, אבל בשטח בדרך כלל זה היה משולב בקטעי הליכה לרוב משמעותיים. אבל זה עובר שינוי, כי עכשיו אנחנו הרבה יותר מגוונים, נכון? ויש הצעות מגוונות מכל המגוון האפשרי וברמה טובה, ואתם מוזמנים לשמור קשר, להתעדכן, להצטרף לרשימת התפוצה התפוחה מאוד, הגדולה מאוד של עמיתים, מסתרת על אלפים רבים של אנשים במעגל הראשון, והם מפיצים עוד הלאה. טוב, אז בוקר טוב, אבישי, שכרגע עדיין מכוון שם את התנועה. פה. אבישי כבר פה? טוב. אבישי, בוא תצטרף. אבישי ואני, ראובן שדה, אנשי רחובות. אבישי הוא מושבניק מגיפטון, ואנחנו נהיה המערכים שלכם, נקרא לזה כך, מוליכי הדרך, מראי הדרך במסלול שלנו. המסלול שלנו משלב קצת מנהלות, ואני מאוד מבקש, אנחנו לא נוכל לשמור על שיירה אחידה, כן? זה לא משהו של ארבע מכוניות עם איזה דגלונים וקו ראייה בין אחד לשני, זה מאוד מסובך, כי בטח בקטע הזה של כביש 3 שננו עליו, קטע קצר מאוד, אבל ננו עליו, ויש רמזור, אם אני זוכר נכון, אז לא כולם יעברו בגל הראשון. אז אני כבר נותן את ההנחיה. א', קיבלתם מפה של המסלול, ואם הבאתם זה מה טוב, ואם לא, אני כל פעם אגיד מה התחנה הבאה עם הסבר כללי איך מגיעים אליו. אז כבר לפני שכולם, שניכנס לעובי הקורה וההדרכה עצמה, אני אומר שהתחנה הבאה היא תחנה שנגיע אליה ברכב, נחזור לכלי הרכב, נצא חזרה לכביש 3, נפנה ימינה, ובכניסה, באזור בערך כקילומטר מפה, קילומטר וחצי מצד שמאל, יש כניסה ברורה לכפר ורבורג, משולטת טוב, פונים לכפר ורבורג ומיד חונים איפה שאתם מוצאים מקום. לא כל כך פשוט לחנות, אני מקווה שתמצאו. יש חלקה מסוימת, אבל אני לא יודע כמה כלי רכב הגיעו, אז אנחנו נמתין שם. ממש בסיבוב ישנה אנדרטה שקרויה מחסום ורבורג עם מבנה קטן ישן, שם אנחנו ניפגש. זה ממש ליד הרמזור שפונים לכפר ורבורג על הצומת, ואתם תתארגנו שם עם הרכב ותגיעו אל החזרה לאנדרטה, ושם נמשיך את המסלול ותשמעו מה התחנה הבאה. זה ברור? אז פה בכביש 3 ימינה, ובכניסה לכפר ורבורג שמאלה, משהו כמו קילומטר ומשהו על הכביש. טוב, ועכשיו בוקר טוב, מתחילים את העניינים שלנו. אנחנו בסיור מספר 5 באגן העיקבות של נחל לכיש. אנחנו נמצאים בסדרה של טיולים, עד עתה הם היו כולם רגליים, גם בהמשך הם אמורים להיות רגליים ברובם, אולי כולם. ואני אסכם בעזרת התרשים הזה שיש לפניי. מה, קודם כל, מה זה אגן עיקבות, כדי שנגיע שוב ללשון משותפת. אגן עיקבות הוא האזור והשטח שמנקז מים לתוך, בסופו של דבר, מוליך מים אחד. המוליך הראשי כאן, המוביל הראשי כאן, הוא מוביל טבעי, הוא שמו נחל לכיש. אורכו 70 קילומטר בערך, ראשיתו מדרום-מזרח לנו, באזור הרי חברון, במורדות המערביים שלהם כמובן, והוא עושה מסלול בתחילה, זה אפשר כבר להראות לכם, אולי מי שרוצה שיתקדם עוד קצת, זה מפה לא יותר מדי גדולה. זה צד מזרח, זה צד מערב, פה הים התיכון, זה דרום, זה צפון. קו במזרח, זה אזור חברון, זה אזור הררי, הער, ואנחנו רואים שהנחל העיקרי זה תחילתו באזור ממערב לחברון, באזור קצת, באזור של דורה. זאת המציאה, מכאן חבל לכיש מתחיל, והנחל עושה מסלול פחות או יותר מערבה, ואחר כך שימו לב שהכל בערך מתנקז באלכסון לכיוון אשדוד, כי בגדול הנחל יפנה צפונה
וישפך לים מערבה באזור אשדוד. כל מה שהוא אוסף מים, כל טיפות המים של הגשם שניגרות בכל המרחב הזה קרוי אגן עיקבות. זאת אומרת כל השטח הזה הוא קרוי אגן עיקבות, וכל הטיפות האלה תאספנה יחד עם עוד הרבה נחלים קטנים שלא מצוינים פה, ויגיעו בסופו של דבר ללחיש ויגיעו לים. וזה קוראים אגן עיקבות. השטח הזה כולו בערך 1,000 קילומטר מרובע. עכשיו אנחנו לקחנו על עצמנו, כן, עוד לפני שניכנס רגע למסלולים, בתוך אגן העיקבות הנחל ניזון, כמו שאנחנו מבינים, מנחלי משנה שנקראים יובלים. היובלים העיקריים, החשובים, שגם בהם אולי בעזרת השם נטייל, היום אנחנו כבר נמצאים על יובל אחד, אבל נטייל לאורכו בהזדמנות אחרת. היובל הראשון הוא נחל גוברין, שגם אורכו הוא עשרות קילומטרים, וגם הוא מושך מים מהרי חברון, מהמעיינות והבריכות שהררת מכוון אותנו אל שם מדי פעם, בער ממש. משם נחל גוברין עובר ליד קיבוץ בית גוברין, באזור הטילים של יד גד גלאון, ומתחבר בערך 3 קילומטר מאיתנו בכיוון ההוא. הוא מושך קצת מערבה פה מעבר לכביש ונשבע, נתפס על ידי לחיש, מוביל את מימיו אליו. זה יובל אחד חשוב וגדול. יובל שני עוד יותר גדול הוא נחל האלה, שאנחנו מכירים את עמק האלה עם הלוויינים. הנחל הזה שמגיע מהרי ירושלים, זאת אומרת הכל זה הרי יהודה, אבל פה הרי חברון, פה הרי ירושלים, עם הרבה ניקוזי משנה של הרבה נחלים, מושך הרבה מים בגשמים, כן, כולם נחלי אכזב, רק בגשמים. ואז הוא גם מצטרף אל נחל לחיש באזור קצת ממערב טיפה, באזור הזריקה ממונים, באזור הזה. ואנחנו נהיה הפעם בקצה המסלול שלנו, נגיע פחות או יותר לאזור הזה. זאת אומרת, הטיול שלנו הפעם מתרכז בנחל גוברין, ואנחנו מצויים כרגע פה בדיוק בתפנית שהוא מתחיל ללכת מערבה. כאן הוא עדיין עוד בא פחות או יותר בכיוון דרום צפון, פחות או יותר, אני רואה שהשמש פה, אבל יש פה, יש לו פיתולים, כן? אבל בגדול אתם רואים שהוא בא בערך מדרום מזרח, ואז הוא פתאום מתיישר מערבה והולך ללחיש. אנחנו בערך בנקודת הפיתול, פחות או יותר. המסלול שלנו יהיה כך, בתוך צמוד לנחל לחיש, אבל לא בתוך נחל לחיש, וילך בנחל גוברין לנחל האלה, בתוך הריבוע הזה. פה אנחנו נסייר היום. במורד כבר של נחל לחיש, הוא מתחיל להתארגן לקראת הפריצה לים. עכשיו, הדגשים שלנו הם, לפי המסורת שלנו בטיולים האלה, לספר על פחות או יותר מה שיש בשטח. בעיקר דברים היסטוריים, ברובם בני ימינו, מלחמת השחרור וכדומה, כאשר המסלול מעלה בפנינו. עד עכשיו ביצענו 5 מסלולים בתוך נחל לחיש, זאת אומרת זה החמישי, ובגדול הגענו מראשיתו, לא מאזור שהוא ליד המציאה, מכאן, ממה שהיה הקו הירוק, ומשכנו לאורך הזמן, הגענו עד אחרי קריית גת, עברנו את כביש 40, סיימנו בפלוג'ה. הסיור הבא שמקשר לאזור הזה, בגלל בעיות בוץ, אתם רואים שכל האזור מפה דרומה הוא מישורי, בכלל כל האזור הזה לפנינו הוא מישורים שהנחלים בקושי זורמים בהם, ולכן האזורים האלה הם מלא, זה עמקים כאלה שטוחים, הם מלאי סחף. אתם רואים את אדמת החמרה הטובה, ואפילו לא רק חמרה, אדמת סחף מהערים, והיא בוצית מאוד. לכן לא יכולנו לבצע במהלך החודש האחרון את מה שרצינו ולהגיע מאזור קריית גת לכאן. זה היה הרעיון, להגיע לעין צורים, כשאנחנו חוצים את הביקה הזאת ברגל. אנחנו עוד נקיים את זה בעזרת השם בתוך שבועיים, שלושה, משהו כזה, אבל אז אנחנו, מה שנקרא, הקדמנו את המאוחר, קפצנו קדימה בשטח לשטח שהוא עם כבישים כדי להימנע מהבוץ, וגם זה התערבו קצת גשמים שהגיעו לברכה, אבל דחו לנו את הטיול הזה שוב ושוב, ועכשיו אנחנו מקיימים אותו. אז טיול מספר 5 הולך על משבצת השטח שבין נחל גוברין לנחל האלה, בין שני יובלים חשובים, גדולים, בעיקר בחורף. אתם רואים שעוד ישירים מזורמים פה עוד קצת מים, זכר לגשמים שירדו כאן, ושנשפחים ללחיש. לגבי המקום עצמו שאנחנו נמצאים בו, המקום הזה, הגשר הזה, אתם רואים שהוא גשר בטון, ואתם רואים שיש לאורך הדרך, הלכנו קצת על כביש, אנחנו בעצם הולכים על הכביש המנדטורי שיושב על הנתיב ההיסטורי הטורקי ואולי גם לפניו,
כנראה לפניו, שהיא הדרך הראשית מעזה למורדות הרי ירושלים הצפוניים, לכיוון רמלה וכנראה גם לכיוון ירושלים, אחת האפשרויות להגיע מעזה לירושלים. אפשרות שנייה הייתה דרך לחיש, לעלות להר חברון ומשם למשוך על במת ההר לירושלים. אפשרויות שעזה הייתה עיר נמל חשובה ביותר, ולכן יש חשיבות לדרך הזו, והיא תפתה, היא נצרה. בשנות ה-30, בשנת 33, החליטו הבריטים לזפת, לשפוך אספלט, שכבר היה ידוע, על הדרך הזאת, לפחות על חלקים ממנה. ולכן הדרך הזאת הפכה להיות כביש, כמו שאתם רואים, ברוחב כ-5 מטר, לא יותר. זאת אומרת, לא ממש אפשר לעבור עליו משני כלי רכב, אלא אם כן באזורים הפתוחים, שאז אפשר עם גלגל אחד לנסוע לשוליים מבחוץ ולעבור רכב ליד רכב, מה שאומר שלא היה אז ביקוש גבוה מאוד של תנועה מוטורית על הכביש הזה. הכביש הזה הולך כרגע, הוא קרוי כביש 3, למעשה הכביש שנמצא מימין לנו, הכביש שכאן שרת את מדינת ישראל, אמרנו מ-33 הוא מזופת בזפת באספלט, והוא מושרת אותנו עד בערך 92, עם המון תאונות והמון לחצים של אנשי היישובים פה בסביבה. ואז מעט סוף סוף עושה את המעקף הזה, וכשעליו היא עובדת שוב, כן, עברו כבר כמה? 20 ומשהו שנה, 25 שנה, שוב הלחץ הוא כבד מאוד מהמתיישבים כאן, תעשו לנו כבר כביש כמו שצריך, כי זה עורק תנועה ארצי, עורקי הרוחב החשובים של המדינה, כביש 3, משרת מאזור לטרון, מכביש 1 לבואכה אשקלון, דרך מסמיע, ודרך כביש 40, ודרך קריית מלאכי, ולכן זה ציר מאוד מאוד חשוב, כאז כן אתה, היום בצפיפות הרבה יותר גדולה. נחזור לגשר הזה, ככה הבריטים מגייסים לעזרתם, וזה דבר שעשה נפלאות ליישוב היהודי, את כוחות ההנדסה והבינוי של היישוב היהודי כקבלני משנה לביצוע. סולל בונה בדרך כלל, אנחנו יודעים על הפרויקט הגדול של כביש הצפון, הגדר עם לבנון וכדומה, וגם כאן סולל בונה מקבלת את העבודה. זה יציר כפיה, המהנדס שחישב את הכמויות, פיקח ועשה, הוא קרוי לפי הבנתי פריזר, ויש כאלה שכותבים פריזר, אני לא יודע בדיוק מה השם הנכון, ואם יש פה קרובי משפחה או משהו, אשמח אם יגידו. זה לא כתוב בתעתיק לטיני, ואני בכל אופן ברור שזה לא פרייזר, כמו שאומרים, הוא לא אמריקאי בכלל, הוא כרגיל לתקופה ההיא ממוצא מזרח אירופאי. אז פריזר מתכנן את הגשר הזה, הגשר הזה עובר על נחל גוברין, אותו נחל שאמרתי שהוא ערוץ חשוב ויובל חשוב, חוץ מנחל האלה שנראה אותו בהמשך. באזור הזה הם ערוצים לא עמוקים במיוחד, הנה זה נחל גוברין, והוא עובר כאן, עובר את כביש 3 ופונה שמאלה ליד מצפון למסעות יצחק, קצת ממזרח, ונשפך ללחיש. מה הסיפור של הגשר הזה, ובזה נסיים כאן. הגשר הזה, חוץ מאשר הוא שירת נאמנה עד שנת 92, כמובן באופן חד צדדי, כל פעם היה עובר רכב אחד וממתין לשני, במלחמת השחרור, עקב זה שהוא סוג של צוואר בקבוק, תמיד קשרים הם דבר שמבחינה הנדסית הם נקודת חולשה, נקודת שליטה וחולשה, אז הסיפור שמקשר אותנו את הגשר הזה לימינו הוא סיפור של מלחמת השחרור. על תולדות בשם מלחמת השחרור לא ארחיב כרגע פה, עוד עדיין קריר, אם השמש עולה ועולה, עוד מעט יהיה יותר נעים, ובהמשך נוסיף פרטים. אבל האזור הזה, כבר נאמר, כל אזור הוא חשוב, כל כברת הארץ שלנו חשובה, בטח לאנשי האזור מאוד אוהבים אותה וכדומה, אבל בראייה אסטרטגית כללית, האזור שאנחנו נמצאים בו בין אשקלון לבין רחובות, שהיא מצפון מזרח לנו, הוא סוג של אזור גישה לכיוון ירושלים ולכיוון צפון הארץ מעבר לירקון, ולכן זה אזור בלימה או אזור חדירה, תלוי מאיפה מסתכלים על זה, אם מסתכלים מכיוון מצרים או מכיוון צפון או פנימי ישראלי, הוא אזור בעל חשיבות. ולכן עוד לפני שהוכרזה המדינה, האזור הזה הוא, בגלל שיש בו יחסית, היום אנחנו רואים הרבה יותר יישובים חדשים, אבל כבר אז יחסית צפיפות של אוכלוסייה יחסית ותיקה, טובה ומתנדבת ליישוב שיושבת יחד, הוא סוג של בלוקדה שמתכוננת לקראת מה שאנחנו יודעים שיבוא, כיוון שזה הוכרז ברבים לאחר ישיבה של ארצות ערב יחד,
הליגה הערבית מתארגנת ומוכריזה שברגע שנכריז על הקמת המדינה במאי, שהבריטים יעזבו ויסיימו את המנדט, הערבים יפלשו עם צבאות סדירים מסודרים לתוך פלסטין, מה שהם קוראים פלסטין. ולכן הערכות של היישוב שלנו היא הערכות שתארך במקומות שלנו, יש הבנה ששם נוכל לקדם את פני הרעה. בתוך הנגב קשה לנו, המרחבים עצומים, היישוב דליל, יישובים קטנטנים של עשרות מתיישבים, סך הכל 24 יישובים, ברובם בנגב המערבי. ברור שהתנועה תהיה בעיקר מרצועת עזה, תנועה מצרית, ולכן עיקר המאמץ לבלימה התרחש בגזרה מפה לכיוון אשדוד, שהיא אז הייתה קרואה איזדוד והייתה כפר ערבי, עיירה ערבית קטנה, ולנו לא היה קשר אליה. זאת אומרת, אנחנו לא ישבנו ממש על החוף, להוציא שני קיבוצים, ניצנים ויד מרדכי. שוב, זה מחזיר אותי לחשיבות של המקום. אם כך יוצא שפה, שיושבת פה גם כפר ורבור, גם באר טוביה, והם מעוזים התיישבותיים יחסית משמעותיים, וגם הרבה אנשי ביטחון של ההגנה בעיקר גרים בהם ומתנדבים, אז פה ביניהם לבין נגבה שנמצאת ממערב לנו בקו ישר משהו כמו 8 קילומטר, אולי פחות, 6 אולי, זה בעצם הגוש שיש לנו כאן, וגן יבנה בעורף של באר טוביה, וביצרון צמודה לגן יבנה. הגוש היישובי הזה, כשרחובות וגדרה בעורף, לא רחוק, יוצר את הרצף הזה שלשם, לפה מזרימים חשיבה וגם קצת כוחות כדי לקדם את פני הרעה. עכשיו מהצד, אנחנו מדברנו על גשר, אמרנו שגשר הוא יציר כפיים הנדסי, ולכן באופן טבעי אנשי הנדסה, אנשי חבלה, הם אלה שהתעסקו בנושא הבלימה בהקשר של תנועה על ציר צער וגשר, שהוא נקודת חולשה, והצורה, ואנשי חבלה הם אנשים מספר אחד, מכיוון שצורת הבלימה הקלאסית היא כמובן בוא נקטע את הציר לגמרי, נפיל אותו, ואיפה נפיל אותו? לא נביא בולדוזרים ונזיז את הכביש ונהרוס, גם זה אפשרי, אבל אנחנו רוצים להשתמש בו כל עוד לא ברור שהמצרים מגיע לפה, ואולי גם אחרי שיגיע נשיג אותו. אז עד הרגע האחרון אנחנו נכין איזשהו מערב חבלני, מערב של מטענים, ונפיל אותו רק שלא יהיה ברירה. ולכן הגשר הוא מקום קלאסי לזה. אנחנו נרחיב את הדיבור על זה בנקודה הבאה שהיא קשורה לכאן, לא תאמינו, אבל כאן בוצעה החסימה ההנדסית, חבלנית, הגדולה ביותר בתולדות מלחמת השחרור, בכלל בתולדות מדינת ישראל, כאשר היא התארכה מכאן, ממבואות הגשר, על הכביש, שבא ממג'דל, מאשקלון של לימים, לכיוון מסמיע. ובכן, לאורך קילומטר ו-200 הונחו מכשולים הנדסיים, ברובם חבלניים, ברובם מטענים, מוקשים, כל מיני דברים שכאלה, נרחיב את הדיבור בהמשך. קילומטר ו-200 מכאן, מפעתי הגשר ועד כפר ורבור, כדי לחסום את המצרים ולהפריע להם להתקדם, כאשר הסיסמה הייתה, ואבישי בטח יצטט את זה מסיפור שהוא רוצה, סיפור אמיתי ועדות עמידית שהוא רוצה להביא. אז האמרה שעומדת, והיא אמירה אמיתית, מכאן ועד תל אביב אין מי שיעצור. זאת אומרת, יש קצת חיילים, אבל זה לא בקנה מידה שיעמוד מול הצבא המצרי. ולכן פה, החסימה פה הולך להיות חסימה מאוד משמעותית. כביש הזה מוביל לעזה? לכיוון ההוא הולך למג'דל ולעזה, על כביש החוף, ולכאן למסמיע ולטרון, או ושמאלה לכיוון גדרה. גם לבאר שבע. באר שבע עוד לא היה כביש הזה. שם, כן. לא, בהודיה. איפה היום צומת הודיה? צומת הודיה, כן. אז זה צומת הודיה, היה כביש לבאר שבע, כן. הכביש היה חסום על ידי המצרים כשהם יגיעו. אבל לא רוצה עכשיו לבלמה, אנחנו מדברים על פה, וזה צומת הודיה, זה גם אנחנו 6-7 קילומטר מערבה. אז מה אמרנו? כן, אז הגשר הזה, עכשיו מי שעמד בראש החשיבה החבלנית, לפחות הוא מייחס את זה לעצמו, וכולנו נשענים על זה, כי הוא מרבה להופיע בפני קהל, הוא יהודי שיאריך ימים, אמן, ובריאות טובה, ושמו עודד נגבי. הוא היה חבלן, אני אראה לכם את הספר שהוא בכוחות עצמו הפיק, כדי שישאיר לנו עדויות. חבלן בגדוד 53, הוא הגדוד של הכחל של גבעתי. אנשי גבעתי חלשו על כל האזור הזה, מאזור דרום תל אביב ועד פעתי נגבה, שזה היה אזור השליטה של היישובים העבריים, הם כולם נפרסו ועד פעתי לטרון ומורדות הפרוזדור ירושלים.
כל זה השטח שעליו חלשו כ-3,000 חיילים יהודיים, שזו חטיבת גבעתי, שמושבה העיקרי משך רוב המלחמה היה ברחובות. מישהו מנחם היה איתי שם? כן, ברמה. מקום שנקרא רמה, ליד כפר בילו, זה דרום רחובות, נקרא רמת הארון. והבסיס נקרא רמה. אז החבלן הזה, עודד נגבי, קיבל עליו את המשימה לבצע פה את המחסום. אמרתי, נרחיב עליו את הדיבור בכפר ורבורג. אני אספר לכם רק סיפור אחד ונסיים פה, שהוא מביא בתור עדות. הסיפור הזה, אם יש פה מדריכים ורוצים להיעזר במשהו בכתובים, מופיע, מוזכר בספר שלו כמובן, וגם בסיור שהוא ביצע עם אנשי הקרן הקיימת. אתם יודעים שיש להם שביל ירוק, יש להם מין אגף כזה בקרן הקיימת שמעודד טיולים, והם מעלים שם המלצות ומסלולים כל הזמן שקשורים בפעילויות של הקרן הקיימת. כל הפעילויות פה של הפארק הזה קשורה בקרן הקיימת. יש פה מסלול טיולי, תאמינו או לא, ברמה כזאת או אחרת, ולכן יש מסלול כאן שמופיע. תקישו אזור לחיש במלחמת העצמאות, יעלה לכם המלצה על המסלול הזה שכאן על גשר פריזר, ואז מופיע העדות של עודד. עכשיו, העדות הזו הולכת על שני מישורים. מישור אחד מהמישור ההנדסי, מה עשו פה מבחינה חבלנית, על זה נרחיב בהמשך. מישור שני שעכשיו אספר הוא סיפור שעודד מספר על זה שלאחר שהוא כבר הכין פה את המיקוש. כל זה קורה, מתי תבוא העצמאות? ב-15 לחודש, נכון? 15 במאי הבריטים יעזבו סופית את הארץ, ואז צפוי שהמצרים יגיעו. ולכן ב-12 למאי, שלושה ימים קודם, מחבלים בגשר, מכינים את כל אותו מחסום ועובדים על זה בקושי עם המון המון אנשים, ליצור פה את המחסום, לצקת עבודות בטון של מכשולים בקשולי בטון וכדומה על הכביש. ובערך בערך ב-16-17 עודד מגיע לפה לראות את הפעילות שרצה פה ולראות מה קורה, ואז הוא אומר שהוא רואה שיירה של שישה קומנדקרים שהוא מזהה שהם מצרים, הוא לא מכיר, הם לא נראים בריטים ולא נראים של צה"ל, לא נראים של גבעתי. הוצאה לא היה קיים דרך אגב. 15 למאי, הוצאה לא הוכרז, לא קם, קם בלג בעומר, כמה, עוד כמה שבועות יותר מוכר, לקראת סוף מאי. אבל גבעתי קיימת, היא עדיין במתכונת כזו של מעבר מההגנה לבין צה"ל. והוא מגיע לפה, ואז הוא רואה שמגיעים קומנדקרים, איזושהי שיירה, והיא נראית מוזרה, היא לא נראית במתכונת לוחמתית. ואז הוא ממתין להם, הם מגיעים, והם פה כדי להזהיר את הרבים, מעניין הנימוס הזה, הונח שלט גדול שהשטח הזה שטח ממוקש עם מטענים ואסור להתקדם לתוכו. אז המצרים ראו את זה גם באנגלית, אולי כי זה הונח עוד שהבריטים הסתובבו כמה ימים עוד בארץ, אולי. אז זה כתוב באנגלית והם רואים את זה, הם יורדים, יורד רב סרן מצרי, ואחריו יורד בן אדם עם חלוק לבן. העודת מבין שכנראה זה כוח, הוא נראה לו לא יותר מדי לוחמתי, כוח של חרפ מצרי, של חיל רפואה, והוא הולך לשוחח איתם. ואז הקצין המצרי אומר לו, והוא אומר לאנשים שלו, עודד בא עם כמה אנשים מהפלוגה שלו, אומר להם תקיפו אותם מסביב. ואז הקצין המצרי יוצא ושואל אותו, מה אנחנו כרגע, אתה לוקח אותנו בשבי כנראה. אז הוא מתעלם ושואל אותו, ולאן פניכם מועדות? הוא רואה שזה מין חצי מנהלה כזאת, זה לא כוח לוחם, שהוא הגיע ראשון לפה. ואז הם אומרים, אנחנו רוצים להגיע לפלוג'ה. הוא אומר להם, טוב, אתם לא בדיוק בדרך, בואו נראה מה יש לכם. עושים חיפוש בתוך כלי הרכב, מוצאים כמה רובים בודדים, שהרופא אומר, בכלל לא ידעתי ששמו לנו את זה, וכל היתר ציוד רפואי של חדרי ניתוח קדמיים ודברים שכאלה של תאגדים. ואז עודד, שקיבל דרך אגב את כל הכוח המצרי הזה בזה, כיוון שיצא שם לוטנט, אז הוא יצא ושניהם הצדיעו זה לזה, והם דיברו, גם הוא קצין עודד, והם דיברו ביניהם באנגלית. עודד עבר את הבריגדה, יודע טוב אנגלית, מאוד מאוד אוהב לציין את זה, והם דיברו ביניהם, והוא אמר, תשמע, אני לא מתכוון לקחת אתכם בשבי, אני הורה לכל האנשים
שלו לקחת, להחרים כל נשק שהם מוצאים שם בפנים. אז מצאו כמה רובים, תחמושת, 1,000 כדורים, לקחו את זה, את שני הקומנדקרים ששם הנשק היה גם כן לקחו בתור שלל, וכל היתר אמרו להם תיכנסו פנימה ועשו לשלום, ואני מקווה שניפגש רק לשלום. כעבור שלושה ימים הכוח המצרי התארגן והתחיל לתקוף את נגבה. לא יש שם אמבולנסים שגם לקחו אותם כשלל? מה היה שם? אמבולנסים מצריים ש... לא, זה לא, כי מה אמר עודד? עודד היה מכונח על ידי הבריטים בבריגדה. אז עודד אמר, יש אמנה בינלאומית, ישראל עוד קושי קמה ולא חתמה עוד על כלום, שבה יש כיבוד הדדי בין צבאות על כוחות רפואה פרופר. לא שובים אותם, לא לוקחים אמבולנסים, לא מפריעים להם בתנועה, לא יורים עליהם. הרי הפלסטינאים עד היום מנצלים את התפיסה הזאת שלנו, שהיא בכלל בינלאומית מערבית של ארצות המערב, ולכן זה מה שהוא עשה. הוא עשה בדיוק לפי הנוהל הבריטי. גם המצרים חונכו על ידי הבריטים, זה הצבא שהבריטים הם היו החונכים שלו, אז הם גם באו, ירדו, הצדיעו, כמו שסיפרתי ליד פלוג בפעם הקודמת, בירק אל מנשיה, לפני כחודש או משהו כזה, שהרב גורן חדר פנימה כדי למצוא שם את הגופות של הפלוגה הדתית, אז המצרים קיבלו אותו, כיוון שהוא הגיע כקצין, הם קיבלו אותו במסדר, בתוך כיס פלוג'ה, בתוך מלחמת השחרור, במסדר שהמחת עמד שם, המחת המצרי, וכולם עמדו וקיבלו אותו בהצדעה, תוך כדי מלחמה. אז היה פה גם בתוך הכאוס הנוראי הזה של מלחמה, יש דברים מוזרים כאלה שנימוס של אויבים. טוב, אז הסיפור הוא בסופו של דבר שכאן הכוח הזה התרחק, ועוד את... שלם עם זה אמנם, אבל כעבור יומיים התחילה המערכה על נגבה, שהפכה להיות למערכה מהקשות ביותר בארץ, שהתנהלה חצי שנה. כן? אותם מצרים היו מעורבים בזה. זהו, אנחנו מכאן ננוע. יש עוד סיפור אחד לגבי הגשר הזה. טוב, מה שאבישה אומר, אם אני ציינתי בכזו גאווה שהיה פה בלוק של יישובים יהודיים, אז כמובן אין צורך, לא יכול להיות שאי אפשר לומר שמסביב היו יישובים ערביים. ובמקום הזה שאנחנו נמצאים מכאן, דרך עין צורים, שהיא בערך 2 קילומטר ממערב לנו כאן, ולכיוון מסעות יצחק, היה מערך יישובים מעניין. אנחנו נמצאים ליד המושב שפיר. מאיפה בא השם שפיר? אז כנראה זה שם עברי קדום, אבל למה אנחנו משייכים אותו דווקא לכאן? כי בדיוק כאן הייתה פריצה של 3 כפרים, כפרירים ערביים, שנקראים סוואפיר. סוואפיר. ואנחנו, והם היו, אחד היה סוואפיר שרקיה, זאת אומרת המזרחי, הוא נמצא ממש כאן בינינו לבין עין צורים, בעיקר מסביב לבריכת החורף הזאת שהייתה שם, הייתה סוואפיר אל רביה המערבית, היא מסעות יצחק של היום, והייתה שימליה השמאלית. מה זה שמאלית בערבית? צפון. צפון, הצפונית, והיא נמצאת בינינו, בין הגשר לבין באר טוביה. שלושת הקודקוד הזה, המשולש הזה, היה נקרא סוואפירים בפי הפלמח, ואנחנו נמצאים באדמותיהם, בקצה שלהם. למעשה, שהכינו פה את כל המטעני החבלה וכדומה, היו מסתתרים הכוחות שלנו בשלב הזה בבית שהיה כאן, שנקרא בית האלמנה, איזשהו פרדס ערבי, ששם היה בית אפנדי כלשהו, בית שייך, מוכתר, ומשם הם יצאו ועשו, והיו מסתתרים שם, ישנים שם וחוזרים ועובדים פה על הגשר וכל הכביש. אז כל זה היה בעצם מערך ערבי גדול, חלק מהמון כפרים שהיו פה, כפרים שהיו פה, אמרנו סוואפירים, אחר כך ג'וליס, משמאל, איבדיס, מעל נגבה, איבדיס, בית אפה, ג'וליס, אמרנו, ואחר כך צפון הבטני, 2 כפרים של בטני, על הברקה ועוד ועוד, כל פה היה אפוף, ומסמיע, 2 מסמיעות גדולות מאוד שחוסמות את הדרך, וקסטינה, קסטינה זה כפר ערבי, שם של כפר ערבי שהוא משבש שם כנראה צלבני. קסטין. איזשהו שיבוש של שם צלבני. זאת אומרת, כל האזור הזה אפוף יישובים ערביים, ולכן שמענו שעושים פה את הבלוק, מנצלים את היתרון היחסי שביחס למקומות אחרים, פה יש לנו יותר יישובים עבריים. זה לא אומר שהאזור הזה הוא לא בעצם ערבי במהותו בתקופה ההיא. טוב, זהו, נתפזר. עודד, מה קראו לו? עודד נגבי, אני אראה את הספר שלו בתחנה הבאה ותוכלו למצוא עליו חומר, הוא מופיע בהרבה... הוא היה קצין החבלה של גדוד 53.
רועש המרכזי כמו שאתם רואים, וכולם פנו לכיוון כפר ורבורג. אני כרגיל מדבר לאלה שישנם, ותמיד מדברים בתלונות על האחרונים, והאחרונים אינם עוד. זו תופעה ידועה, כן, מהצבא, מהכיתה. לפני שאני אכנס לעצם העניין של התחנה הזאת שאנחנו עצרנו בתחנת מחסום כפר ורבורג, כפי שהיא קרויה, הוא האנדרטה למחסום כפר ורבורג, אני רוצה להזכיר לכם נקודה שקשורה לימינו, ואני לא יודע איך לקבל אותה, אתם תחליטו בעצמכם, אבל היא לא תפתיע אתכם, כי אנחנו כולנו יושבים בתוך עמנו, מכירים את המציאות הפוליטית-כלכלית מפלגתית במדינת ישראל. במשך שנים ארוכות, מי שעבר כאן, אני מניח שלכולכם יצא פעם אחת או יותר מזה לעבור כאן, אני מקווים כאן בכביש 3, שם לב שכשהוא מגיע מכיוון קסטינה, מכיוון צומת קסטינה, מכיוון קריית מלאכי, מתקדם לכיוון אשקלון, כשהוא מגיע לכפר ורבורג, עובר עליו כנהג שינוי משמעותי. עד אז הוא נוסע בכביש דו-נתיבי, דו-מסלולי, זאת אומרת ארבע נתיבי תנועה, שניים לפה, שניים לשם, וכשהוא מגיע לפה, פתאום זה מצטמצם. גם הרמזור הזה הוא יחסית חדש, אחרי 8-10 תאונות, אז מלאה שעת הדמים, אז עשו את הרמזור. ורק עכשיו התחילו לעבוד בשנתיים האחרונות או שנה ומשהו האחרונות להרחיב פה את הכביש הלאה. מה קרה שדווקא בכפר ורבורג, אמנם הוא מושב ותיק וחשוב בתולדות ארץ ישראל, אבל בכל זאת כפר ורבורג, אני יודע כמה מאות תושבים זכו לזה שמגיע להם כביש רב מסלולי. מישהו זוכר? הרמז הוא הגג של הבית. תרדו מהגג, משוגעים, תרדו מהגג, תודה. יגאל הורוביץ, מישהו זוכר אותו? כן, הוותיקים זוכרים. המשוגעים תרדו מהגג, ועל רקע זה שהוא מושבניק. אין לי. כן, אין לי. מה, אתה שר האוצר, יגאל הורוביץ. יגאל אין לי. הוא תושב כפר ורבורג, ותיק. נכון. יהיה לחמש לארץ שרון, גם נצלו כביש חיבור לכביש 40 וגם מנחת אלקופטר. כן, בגלל שהוא אז היה שר ביטחון. אז בקיצור, אי אפשר שלא להבין שקודם כל זה קרה בתקופה שהוא היה שר האוצר, שנת 81-2, משהו כזה. בתקופה שלו פתאום הכביש מתרחב ומגיע עד כאן. הכביש בעצם היה אמור להגיע, האגודה הייתה בעצם מכיוון באר שבע להרחיב את הכביש ממסמיע על כביש 40, ואז פתאום נוצר איזה תוספתן והרחיבו כביש 3, שהרחיבו אותו עד פעתי הכפר, עד הכניסה לכפר, זהו. וככה זה משנת, שימו לב כמה שנים. זאת אומרת, יש כנראה דברים בגו, ושבמדינת ישראל מי שקרוב לצלחת יכול לעשות דברים. היום קצת יותר קשה, יש הרבה כלבי שמירה, אבל זה אפשרי. כן, שהסוברו שלו נחתכה לשניים. בזמנו הסוברו היה מחובר, אני קצת מבזבז זמן כי יש לנו הרבה זמן היום. יש פה הרבה מדריכים, אז הם בטח קוראים את התופעה. הסוברו בזמנו, שהייתה רכב המדינה שלנו, שנות ה-80, רוב המדינה נסעה על סוברו, הייתה מחוברת בצורה מוזרה של וב בתוך וב, בין החלק הקדמי, זאת אומרת, מאחורי דלת הנהג היה חיבור כזה. ושמיכה רייסר נכנס לתאונה בשער הגיא, קיבל מכה מהצד, והלשונית הזאת התרוממה והשתחררה מהקודמת, והרכב נחלק לשניים. ואז סוברו תקנה את זה בכל העולם, העבירה שינוי מבני. לא רק התאונה הזאת, כי בכל זאת חבר כנסת שפלו אליי אז סגן שר. טוב, ועכשיו לענייננו. עד עכשיו היה סוג של פרפראות. התחלנו כבר לדבר בעצם על העניין של מחסום ההנדסי חבלני הגדול ביותר בארץ ישראל, שאורכו כ-1,200 מטר, הוא מסתרע מכאן, מהכפר, טיפה אחרינו, לכיוון שמאלה, כביש החדש הוא קצת עובר מימין לנו, באלכסון לתוך הפרדסים, ליד הבית הבודד שראיתם, בית בוכתר כזה, הרוס, כן, זה הבית שסיפרתי עליו,
משם לכיוון גשר פריזר עד הקצה של הגשר, 1200 מטר של מכשול שנועד לעצור את הפולש המצרי ולבצע מה שאנחנו הבנו אסטרטגית שהוא ירצה לבצע. אחד, אולי ינוע לתל אביב, ושתיים, כנראה ירצה לנוע למרכז הארץ להתחבר אל כוחות הליגיון אי שם במרחב לטרון, ואולי גם יעלה לירושלים וייצור איזשהו חיבור בין שתי הזרועות הפלישה שלו. פלישה, הזרוע אחת הייתה לאורך מישור החוף מאז הצפונה על כביש החוף ונעצרה בגשר עד הלום ליד אשדוד, הזדוד של אז, וזרוע שנייה הלכה מסיני לתוך הנגב, רמת הנגב, באר שבע, חברון, ונעצרה בקיבוץ רמת רחל בצד הדרומי-מזרחי של ירושלים, שממנה יצאה זרוע משנה והגיעה לאזור בית שמש. זה עד שם המצרים הגיעו. זאת אומרת, הם היו משהו כמו 30 קילומטר מתל אביב על ציר החוף, ובתוך ירושלים בעצם. תוך כמה הם הגיעו? כן, צ'יק צ'אק. תוך יומיים? לא, לאורך ציר החוף זה לקח להם, אף אחד לא מבין בדיוק למה, כעשרה ימים, להגיע עד גשר עד הלום. על זה נדבר כשנגיע למקום, בטיולים, עוד שני מפגשים בערך. הייתה להם תוכנית למצרים או ש... כן, ודאי, הייתה להם תוכנית. אנחנו לא יודעים אותה בדיוק ולא יודעים אם התכוונו להגיע לתל אביב כן או לא, כי הם לא יותר מדי לחצות את נחל אחיש, מה שהם קראו אז ואדי סוחרר, ולעבור דור צפונה. אבל בואו, זה לא הנושא שלי כרגע, הפולש המצרי, ממש יותר העניין הנקודתי, כי אנחנו בטיול הזה אוספים דברים לוקליים, דברים מקומיים, וקצת מביאים אותם להקשר הכללי, אבל פחות מדברים על ההקשר הכללי. אז אמרתי שהיה צפוי שהמצרים ירצו גם לוגיסטית להיות מחוברים לזרוע המזרחית שלהם, לזרוע שרצה על הרי יהודה לכיוון ירושלים, כדי שיהיה חיבור בין הכוחות והם לא יהיו מנותקים ויהיה קל לחתר אותם. אותו דבר סיפרנו על הכביש הדרומי קצת מפה, ממג'דה לבית גוברין לחברון, שהוא בעצם היה החיבור האמיתי, ואותו הם תפסו כדי לעשות את זה. החשד שלנו היה שהם יעשו את זה גם פה, בעיקר פה, בגלל לטרון, חשיבות של לטרון, פעתי רמלה עם העוצמה של רמלה וצפון ירושלים. ולכן פרסו את המתחם החבלני הגדול הזה על פני 1200 מטר. הדבר הזה נבנה בשום שכל, נבנה בהרבה חשיבה הנדסית שבוצעה אחד לאחד ככל שהצליחו להשיג חומרים. הבעיה המספר אחד הייתה של עודד ושל אנשיו להשיג את חומרי החבלה ואת המכללים שהחומרי חבלה יהיו בתוכם. למשל, שעודד עמד פה לפני כשנה כשחנכו מחדש את האנדרטה הזאת, שהיא חלק, אתם רואים פה חלק מהבטונדה שהייתה על הכביש, היא לא הייתה פה, היא הייתה על הכביש, חלק מהמחסום, והשלט הזה אז נחשף על ידי אנשי הקרן הקיימת בטקס נחמד שהיה כאן. אבישי ואני הצטרפנו לטקס הזה, ואז עודד אמר שהבעיה אחת מהגדולות שלו היה באמת מחסור בחומרים. חומרי נפץ איך שהוא השיג, אבל במה להכניס אותם הוא לא השיג, אז היה לו מחסור בחביות. ואז הוא אמר, ישבו רוב הקהל כאן, היו אנשי כפר ורבורג ובאר טוביה, 60, 90, 85, שזוכרים את הדברים בהווייתם שקרו, וזכרו את עודד. הוא היה גר בתוך באר טוביה במהלך המלחמה, שם היה הבסיס של גדוד 53, נדבר על זה בהמשך. ואז הם ישבו בקהל והוא בא ואמר, אני מתבייש להגיד, אבל יכול להיות שמישהו מביניכם עוד יכול לבוא אליי עכשיו בטענות. בדיוק. אז מה הוא עשה? כי יש צהל? כן, הוא סחב, מה שהוא אמר, זה רשום לי בפנקס שאני חייב לזה וזה מהחצר. נכון, היה שם איזה חבית, היא נעלמה בחצר אחריה, נעלמה. אני השלמתי, הייתי צריך כמה עשרות חביות ואני השלמתי ציוד. עשה וידוי, וידוי. כן, אז הוא אומר, אז אני חייב לכם, ועכשיו אתם יודעים מי זה שהרים, ואני מפחד קצת לעמוד לפניכם. אבל הם אמרו לו, סלחנו לך, סלחנו. תראו מה שהיו אז חביות, כמה דבר כזה. בכל אופן, המערך שהוא יצר כאן, והנה זה הספר שעליו אני מתבסס, זה ספר שעודד נתן לי, הייתי אצלו בביקור בדירתו, בלחץ כבד שלו, הוא מוכן לתת את זה לכל מי שמוכן לבוא אליו, הוא גר בפתח תקווה ואני מוכן למסור את הכתובת שלו. זה הספר, הוא הוציא שני אוספי זיכרונות, וזהו, הייתי חבלן, ואתם רואים פה לצילום בשער את הגשר הישן
שקרוי גשר הקשתות, שנבקר בו בעזרת השם בסיור הבא, שנמצא על נחל אחיש, כביש 3 עבר עליו בימי הבריטים והטורקים והבריטים. כן, והוא גם חובל, אבל עיקר הלחץ היה על גשר פריזר מבחינה חבלנית. בכל אופן, הספר הזה מספר את הסיפור הזה, ואז עודד, בין היתר, בין המון המון סיפורים ברמה מאוד אישית, ואז עודד, שהגיע אחר כך לדרגת רב סרן בצבא, בצהל, והיה אחראי על פינוי נפלים בחיל האוויר, ותוך כדי פיצוץ שם באחד המקרים של נפלים במטווח של חיל האוויר, של פצצות של חצי טון, פצצות אוויריות של חצי טון, הוא עשה טעות, מה שכל חבלן יודע שיומות ימיו ספורים, אם אתה במקצוע עשרות שנים בסוף זה יקרה, והוא לא פרק נכון את המרעום, והוא ידע שיש לו דקות, אפילו לא דקות, עד שיהיה פיצוץ של פצצה אדירה, והוא חפר עם הציפורניים באדמה, הסתובב עם הגב אל הפצצה, עם הרגליים לכיוון שלה, הוא היה בערך 2 מטר ממנה, זה מה שהוא הספיק לזוז, והוא איבד יד, הוא גידם, יש לו זרוע תותבת מברזל, והוא איבד עין, ואיבד שמיעה באוזן אחת. וככה שהוא בעצם המשיך לשרת בצהל בהתנדבות כקצין עד שהוא פרש לפנסיה. הוא אדם מאוד מרשים, דובר עברית צחה, הוא יליד תל אביב, וגם דובר אנגלית מעולה. בכל אופן, אותו עודד... איפה גר בפתח תקווה? אז את הכתובת אני לא זוכר בעל פה, בדרום, בצד הדרומי של המרכז, רחוב רוטשילד, לא רוטשילד, אני אתן לך את הכתובת. הוא שמח גם את הטלפון, הוא שמח מאוד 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 לכל ביקור, רק תנו לו לספר על מלחמת השחרור. הוא עולה על גדותיו, הוא כבן 92 והוא צח וצלול לגמרי. נחזור לעניין של מבנה המחסום, מה שקרוי מחסום, הוא בעצם קומפלקס של כל מיני מכללים הנדסיים וחבלניים. נעשה את זה בקצרה כי זה בטח לא הכי מעניין, אבל בכל אופן תראו את המורכבות שהוא יצר לאורך הכביש. קודם כל אנשי סולל בונה שגויסו, ותכף תשמעו מפי אבישי, כפי שסמך יזהר שהיה קצין מודיעין, גויס דבר ראשון מרחובות, עם אנשי רחובות לבוא הנה לעזור. היה גיוס של מאות אנשים, אזרחים, כדי לבוא ולעזור במבצע של חסימת הכביש, ואז בארגון מקצועי של אנשי סולל בונה הונחו מחסומים, יצקו מבטון מחסומים לאורך הדרך בזיגזג. זאת אומרת, שאלו אותי מה קרה, אם אנחנו הפסקנו להשתמש בכביש, איך נסו מנגבה שהייתה נצורה כל הזמן אבל השתמשה בכביש הזה כדי להתחבר לעורף הישראלי, איך נסו בו אם הוא היה חסום? אז הוא לא היה חסום לגמרי, הוא היה חסום בזיגזגים על ידי אותם מתקני בטון שאפשרו, כפי שאתם מכירים בכל מחסום צהלי, תנועה עוד של משטרה שרוצים לבלום, אז לא סוגרים לגמרי, אלא יש תנועת זיגזג בין המחסומים. וככה זה היה לאורך כל הדרך, הניחו כמה מחסומים כאלה של בטון, והיה שטח הריגה, זאת אומרת משהו של 100 ומשהו מטר בין מחסום אבן אחד לשני, שבו ניגשו את כל האזור מסביב לה, ולפעמים גם רצועה הכנה שלא מוקשב על הכביש לרוחב. הונחו 130 מוקשים רק מסביב לגשר פריזר, בהם מוקשי רכב ומוקשי רגל קופצים. דבר נוסף, עודד היה בבריגדה, הוא זכר מה הוא ראה במלחמת העולם השנייה שהוא השתתף בה, שבאירופה יצרו מחסומים עם שיני דרקון. מי שבירושלים זוכר מ... איפה? מגרש הרוסים, בבניגרד. זאת אומרת, זו הייתה שיטה לצקת מבטון חרוטים, שיני דרקון קראו לזה, והוא בא לו רעיון, בוא נעשה את זה. הוא פנה למהנדסים של סולל בונה ואמר, תעשו לי שיני דרקון, אף אחד לא יודע על מה הוא מדבר. הוא אומר, אבל אחד קם והיה מבטא צרפתי, ישראלי יהודי שעלה לארץ, והוא ידע על מה מדובר, והוא לימד את כולם איך עושים את זה, ויצקו לו כמה מאות של שיניים שפוזרו גם כן לאורך הכביש, כדי שכלי רכב לא יוכלו לרדת במישורים ולעקוף את המכשולים מסביב. אז זה היה אלמנט, אמרנו מחסום, אמרנו מיקוש, זה אלמנט שלישי. ואלמנט רביעי
היה אותם חביות שבהם היה ג'לנייט יחד עם חומרי דלק, יחד עם פטילים ממולאים בעשרות קילוגרמים כל אחת, והוא פיזר כמה עשרות לאורך הכבישים, בעיקר מסביב לגשר פריזר. הגידים שנמשכו עכשיו ומטעני חבלה נטו הונחו בגשר פריזר, זה הדבר החמישי והאחרון, בעיקר במרכז שלו שאנחנו עמדנו מתחת על פיגום עץ, הניחו מטען עצום, עשרות קילוגרמים של חומר נפץ, וגם ליד היסודות, ליד העמודים, הכלונסאות שמחזיקות את הגשר. כל זה חובר כמובן בגידי חשמל לאקספלורדרים שהם עצמם היו מנותקים והיו בכיס של הסגן של עודד שנקרא אלון, שרגע אלון, הוא מוזכר פה בשלט, ושרגע רוב הזמן היה פה. ועכשיו מגיע הסיפור. עד עכשיו זה היה קצת משעמם, אבל זה, רציתי להראות לכם גם איזה חוכמה. הדברים פה הרי בנויים מפרטים קטנים וההצלחות בנויות מפרטים קטנים. ב-17 למאי התקיים מבצע כשהמצרים כבר פלשו, הם עדיין לא הגיעו לכאן, אבל כבר ידוע לכפר דרום, וכבר התחיל לחץ על יד מרדכי, והם היו בפעתי רצועת עזה, היה ברור שהם יגיעו, ושאין עם כוחות של ממש שלנו לבלום אותם. קיבוצים מאוד קטנים, עם מעט נשק, בעיקר הלחץ של בן גוריון הוא לעזור בפרוסדור לירושלים, אזור לטרון, והיה ברור, והשיירות לירושלים, היה ברור שלא יהיה מי שבאמת יצליח לעמוד מולם. ולכן ב-17 לחודש, 17 למאי, יומיים אחרי קום המדינה, הוחלט לעזור לקיבוצים שישנם פה. הקיבוצים הגברים הם יישארו להגן על היישובים כחלק מהמערך הצבאי ההגנתי, אבל ילדים ונשים, בעיקר אמהות ואמהות מניקות, יפונו. ואז הוחלט על מבצע שקוראים מבצע תינוק, שהייתה אחראית עליו חטיבת גבעתי באזור שלנו, ופונו ילדים מניצניים, שזה לא אספר כרגע, שזה גם עודד היה מעורב בזה אישית, שזה גדוד 53 ישב פה, הוא שביצע את זה, כי ניצנים נמצאת משהו כמו 6 קילומטר למערב לנו מבאר טוביה, שנמצאת ממש מאחורינו באר טבע, מעבר לכפר ורבורג, תכף נהיה שם. ופונו ילדים מיד מרדכי, שבזה היה מעורב גרשון דה במבם הרחובתי, שעל שמו גשר דה במבם ליד מיתר, יש פה דרומים, שמו לב לזה, ופונו תינוקות מנגבה ומגברם. ועכשיו בא הסיפור, והנה מגיע שרגה, בא לקומידי פעמים, היו מסתובבים פה לראות שהכל בסדר ומוכן לפיצוץ, שאם המצרים יגיעו יוכלו לפוצץ. בלילה הראשון לפני שהוא מגיע הוא רואה שבעצם יש נתק של החוטים, שמישהו חותך את החוטים החשמליים, אף אחד לא ברור לו מה זו, ואז הוא משכיב חיילים בלילה לראות מי גונב את החוטים, מי חותך וגונב חוטים. ואז רואים עדת תנים מגיעה בלילה, נמשכת אל החוטים ונושכת אותם וקורעת אותם לחתיכות. מסתבר שהיה איזשהו דבק או איזשהו חומר כימי שהתלווה לפלסטיק של החוטי חשמל האלה, וזה משך מאוד מאוד את התנים, אף אחד לא יודע בדיוק למה. ומאז בעצם מסכנים, החיילים היו צריכים לשכב בלילות ולגרש את התנים כדי שאפשר יהיה לפוצץ את הגשר בהינתן האות. אבל עכשיו בא הסיפור עצמו. ובכן, הלילה של ה-17 לחודש, אנשי המחלקה יודעים שיש מבצע תינוק, אבל הם לא יודעים ספציפית, כדרך צה"ל, אף אחד לא מעדכן אותם מי יבוא ומתי יבוא והאם יבואו על הגשר הזה. למשל, אנשי מבצע תינוק מניצנין הולך ברגל דרך גבעה 69 ומגיע לבאר טוביה לחסן שם את הילדים. ובאר טוביה דרך ביצרון, קצה של גן יבנה, ביצרון לגדרה, פתוחה, מסמיע לא נכנסים. אז לכן כולם צריכים להגיע לפה. עכשיו, לאנשי נגבה יודעים שהם צריכים לפנות, אבל איש לא מודיע שזה גם יהיה בלילה של ה-17. אז שרגה ואנשיו לא יודעים. והנה, הם בלילה שוכבים לגרש את התנים ולראות אם המצרים מגיעים, כדי להיות מוכנים לפוצץ ולחבר מהר את האקספלורדר המרכזי ולהפיל את הגשר. ושומעים מרחוק, בלילה שקט מאוד, בטח באז בשנים ההם, שומעים אמייה של מנועים, של משאיות, של אוטובוסים, משהו מעין זה, מתאמצים
משמים את החלפת ההילוכים החורקנית הזאת מרחוק, ויודעים שכנראה המצרים מגיעים. שרגע רץ לחבר את האקספלודרר, ומחכים שהם יגיעו, והנה, וחושר מוחלט, הוא מחבר אותו, ואחר כך נכון, לוחצים על ידית כזאת, וחושר מוחלט, ואז רואים ממש באור קלוש, רואים צללית של מכוניות שמתקרבות, ועוצרות. עכשיו שרגע מחליט החלטה גורלית, מבחינתו זה מצרים, אבל הוא אומר, בכל זאת יש יישובים יהודיים כמו נגבה מהצד השני, הוא אנשי הדרום, זה הכביש שלהם להגיע לתל אביב, על הציר המרכזי, לאורך החוף לא נוסעים, כי זה הכל יישובים ערביים והמצרים כבר נעים עליו, אז אולי שמה, שמה לא ידוע לי, אבל אני, לפני שאני מפוצץ, אני רוצה להיות בטוח. הוא זוחל קדימה, הוא רואה מסעיות שהן נראות מסעיות אזרחיות, לא משהו של הצבא, והוא מתקרב יותר, ועכשיו הסיפור מתחלק לשתי גרסאות, כדרך שכל היסטוריון יודע שצריך להצליב גרסאות, גרסת שרגע וגרסת אנשי באר טוריה. אנשי גדוד 53 עם עודד ואיש שלו שרגע בשטח אומרים שהכל זה שרגע, הוא המציל, הוא המביא והוא המוציא, הכל הוא. ושרגע מתקדם, ושפתאום הוא רואה שיורדים מהמסעיות ומהאוטובוסים נשים עם ילדים קטנים בידיים, והם רוצים לעשות פיפי, ושהילדים בוכים. אז הוא משתכנע שזה קשור כנראה לעניין הזה, והוא ניגש אליו לדבר, ושהוא מתקרב, אז רואים חייל, אז צועקים, אל תראה, נגבה, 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 זה אנחנו. כן, ואז הסיפור, הם ניצלו הכוח הזה של הילדים, ולא קרה להם כלום. סיפור, גרסת באר טוביה, בקצרה רבה, לפי אנשי באר טוביה, אנשי באר טוביה ברובם היו מגויסים גם כן לגבעתי, ובתקופה הזאת עדיין גם להגנה, אז היו כל מיני כוחות מוזרים כאלה שעוד לא ממש צבאיים, ובין היתר גם נשים שכבו לפי גרסתם פה בשדות במערבים, והיה כוח מודיעיני קדמי, חיל איסוף מודיעין שדה, שקראו להם קשבים או משהו כזה, וביניהם הייתה אישה שמה נדמה לי אילנה, שרשום לי פה שהיא חברת המושב, ו... כן, אילנה בן יהושע, והיא שכבה פה יחד עם שאר אנשים, והם היו מקשיבים עם אמצעי עזר פרימיטיביים לקרקע, לשמוע מה קרקע רוטטת, לשמוע רעשים של מכוניות וכדומה, ולפנח מה קורה ולהודיע שהמצרים יגיעו. ואז היא שמע כמו ששרגע טוען שהוא שמע, מספר שהוא שמע ואני מאמין לו, גם היא שמע, אבל היא באמצעות האמצעי עזר שלה אומרת שהיא שמע כבר מרחוק שתינוקות בוכים, ולכן היא הספיקה, כך היא אומרת, להעביר קשר אחורה לבאר טוביה, ושם מישהו רץ לגדוד שישב בתוך זה, לגדוד 53 של שרגע ושל עודד, ומסר לקמן שיש תינוקות שמגיעים, ובאיזושהי צורה הם הרימו קשר אלחוטי והודיעו לאנשים פה, ולכן זה לא פוצץ. אז עד כאן שתי גרסאות. אבל לשרגע לא היה מכשיר קשר, אנחנו יודעים את זה כבר. לא היה, אבל הוא לא עבד. ברור שהיה, רק לא עבד, רק היה צריך לסחוב אותו. היה צריך לסחוב אותו. ללמדי גם לא היה. בכל אופן, התוצאה הסופית היא שילדי נגבה ניצלו, ולי יש קשר אישי קצת לזה, שלמרות הכיפה שלי, אבא שלי היה חבר נגבה בשנים ההם, ואמנם הוא לא היה אבא לילדים, אני עוד לא נולדתי אז, ולא נולדתי גם בקיבוץ, אבל אבא שלי זכר את הסיפור הזה, וגם כשהוא נפצע בנגבה והוא פונה לראשון לניתוח להרחקת הקליע מהרגל שלו, ואם מותר לי לנצל עוד שנייה ולספר שהוא אומר, אבא שלי תמיד אומר, אסור לעבוד לפי הספר, כי לפי הספר שהוא היה חובש צריך לרוץ בתעלות הקשר כדי להגן על עצמך, כי המצרים הפציצו והפגיזו מסביב, ואבא שלי תמיד היה שובב, ואז הוא היה בן 20, הוא היה רץ בחוץ, הוא אומר, אם אני ארוץ בתעלות הקשר עד שאני אגיע למקום ששוכב הפצוע בעיקר דקות ארוכות, אם יותר מזה, אין לי זמן, אני מכיר את המשק, אני מקצר, אני רץ למעלה. הוא אומר, וזה מה שהציל אותי, אמרתי כדור ברגל, הוא אומר, אם הייתי בפנים, הרי לא היה קובעי פלדה וזה לא היה עוזר גם, זה היה בראש שלי. אז הוא אומר, אז תראה כמה שלא תמיד צריך לקיים בדיוק את ההוראות, צריך להיות חכם. כשהמזל צוחק לך לצדך, אז הוא צודק. בכל אופן,
אבא שלי נפצע וטופל שם בראשון, וברוטשילד היה מערך קדמי צהלי, ניתחו אותו והוציאו לו את הכדור, ואז הוא עבר להבראה ליפו, לדונולו, אבל הוא ברח משם וחזר לנגבה. איך חוזרים לנגבה? אז אמרתי זה הרבה פעמים, כי הדרכנו גם בנגבה במסגרת עמיתים וגם מסביב, אנחנו כל הזמן באזור פלוג'ה מתקרבים לנגבה, הזכרנו את זה הרבה פעמים. נגבה עמדה במצור 6 חודשים, ממאי עד נובמבר, אבל לא, המצרים לא הצליחו לגדוע לה את חוט החיים שלה, שזה הכביש הזה, והכביש שהולך מג'וליס לנגבה. זה נשאר פתוח. היו תקופות שאימו עליו, שתפסו מוצבים המצרים. תמיד צהל, גבעתי, הצליחה בסוף לפרוץ ולפתוח. ולכן שאבא שלי רצה לחזור לנגבה וחזר לנגבה, הייתה לו נקודת קשר, זה מה שהוא ידע. תתייצב אצל הילדים ממבצע תינוק. האימהות, יש מסעית שנגבה שמביאה כל יום מכתבים מנגבה, מההורים שנצורים, מהאבות, אל האנשים ומהאנשים לגברים, ומביאה אוכל טרי לנגבה, מתנובה של נס ציונה, של משבות הדרום. ואכן המקום שהתינוקות ישבו בהם, בשלב שאבא שלי כבר נפצע, שזה יוני, כמה חודשים, חודש ומשהו אחרי זה, לאחר שהם גמרו את פרק הרצליה, והרצליה אמרה די, לא מוכנה לערך אתכם יותר על חשבוננו, הביאו אותנו לנס ציונה למה שהיום המכון הביולוגי. בתוכו יש בית של מפקד הנג'אדה, מפקד תנועת הנוער הפלסטינאית הכלל ארצית, יושבת עד היום במרכז על הגבעה של מה שאנחנו לא יכולים להיכנס, של המפעל הביולוגי הזה, כן, המכונים הביולוגיים של מדינת ישראל, שהם חשאים. ושם, בתוך הבניין הזה, ישבו אנשי נגבה. אותם אמהות עם כמה גברים והילדים. ואז הוא הגיע לשם והמסעית הגיע והוא חזר לנגבה, כמובן אמרנו דרך גדרה לביצרון, לבאר טוביה, על דרכי אפר ליד חצור, ומפה לנגבה על הכביש הזה. אז זה שרת אחר. מה הסיבות היה של המצרים? זו שאלה גדולה, ואני לא רואה את עצמי מומחה מספיק להגיד לך על רגל אחת. אם זוהר היה פה, הוא היה מסתכל להגיד לך שתלוי מתי אתה שואל, ולאורך זמן, ככל שעלו יותר עולים לארץ והגיעו מתנדבי חוץ לארץ, אז לקראת מבצע יואב שדיברנו, שזה סוף מלחמת השחרור, חודש אוקטובר, כן, ואנחנו תמכל חיים בתקופת מאי. 6 חודשים לאחר מכן, טוען מי שטוען, יש היסטוריונים שטוענים, שאנחנו בסך הכל, הכוח העברי כבר עלה על הכוח, גם הפולש של הצבאות וגם של הפלסטינאים, ברמת הכמות גם, לא רק באיכות. נכון. טוב, עכשיו יש מאמרים שאומרים שהייתה איזו התהפכות, יש דעות כאלה אחרות, ושהעניין הזה של דוד נלחם מול גוליית הוא נכון בחלקו ותלוי מתי, אבל היה לנו הליך למידה, הצטיידות, התארגנות ארוך מאוד. צהל לא היה קיים ולא היה מוכן לקראת הפלישה המצרית, אבל לא שלא היה שום דבר, היה הגנה, הכינה מה שהכינה. על העניין הזה של המלחמה והיערכות במידה מסוימת נדבר בתחנה הבאה. התחנה הבאה שלנו היא, אנחנו נעשה עכשיו ארוחת בוקר, איפה אתם רוצים? פה זה נוח לכם או שאתם רוצים להיכנס ליד האנדרטה של התותח? ושם נשב? כי בבתי בית הקבורות זה פחות נעים. אה, בישי. למה? אני לא מפריד. בבתי בית הקבורות? אין שם ספסלים, בחוץ מגרש חנייה, סתם עירום. אני מציע ליד האנדרטה של התותח פה על הכביש. ניסע לשם. כן, בסדר, אז התחנה הבאה תהיה עצירה של חצי שעה. עכשיו נוסעים פה על הכביש, משהו כמו עוד קילומטר בערך. מצד ימין תראו, כן, תראו מצד ימין גן קטן, תראו, אחרי שתעברו את מרכז הכפר עם המגדל, עם הסילו והצרכניה הכל כך קלאסית שיש בכל מושב, אז אתם תראו מצד ימין בהמשך יהיה גינה קטנה עם אנדרטה לנופלים בני הכפר, ושם יש תותח קטן וכדומה, אז איכשהו בגינה הזאת נתרגל לאכול. והתחנה הבאה? זו התחנה הבאה, ומי שמה? רגע, עכשיו לפני שאני, רגע, שנייה, עוד אבישי רוצה לספר על אותו רחובותי ידוע, סמך יזהר, וקורותיו כאן, במקום הזה בדיוק. מה זה לפני הזה? נדבר גם על זה. טוב, אז באמת, יש לי פשוט טעות שלי ש... שומעים אותי? טעות שלי ששכחתי את המבנה. טוב שהזכרת, משה, מוותיקי עמיתים, אולי הוותיק שבהם.
טוב, המבנה הזה, אנחנו, זה שוב קושר אותנו לא טיול שלנו. אנחנו סיירנו בתוך קיבוץ רוחמה, וראינו את המורכבות היישובית של קיבוץ רוחמה. זה היה לפני שנתיים, אני חושב, או שנה וחצי, שנתיים. ובחורף של לפני שנתיים, בדיוק בפריחת הקלניות, ואז ראינו את המורכבות היישובית שרוחמה קמה ונפלה, קמה ונפלה, והיא הייתה היישוב היהודי הדרומי ביותר, כבר מימי מלחמת העולם הראשונה. אבל הרכיב האחרון שמחזיק מעמד איכשהו עד היום, בעיקר בכלל הרחבות, היום זה התחזק מחדש, זהו הקיבוץ רוחמה, שיושב על המושבה רוחמה ועל כל מה שהיו שם, בערך ארבע יישובים שקמו ונפלו, קמו ונפלו. וזה קרה בשנת 43. עכשיו, כמו שאתם יודעים, את הקיבוצים בארץ ארגנו ברמה של גרעינים, של אנשים שגיבשו אותם יחד בהכשרות. ומכיוון שהיה ביקוש גבוה של הרבה מאוד גרעינים להקמת יישובים בכל רחבי הארץ, לא היה מספיק קרקע, כי זה לא היה מספיק, גם לא רק לא קרקע, גם הקצבה של מים, מנושאי ביטחון, ולכן היה מה שקרוי המוסדות המיישבים, ובראשם ארצפלד, איכשהו יצרו תיעדופים, יצרו עדיפויות לאורך הזמן, מי יעלה, איפה יעלה ומתי. כמובן כפוף ללחצים פוליטיים ולחצים כאלה ואנשי שלומנו, ולא מוכר. אבל בגדול גם אובייקטיבית. ולכן הגרעינים וההכשרות ישבו פזורים על פני הארץ בפעתי יישובים קיימים, עבריים, לאורך זמן. וכדי להתגבש ולעבוד, חקלאות לא יכלו לעשות ממש, אז הם עבדו בכל מיני מלוכס, כל מיני מלאכות. בראשון, מסביב לראשון, בנחלת יהודה, ברחובות, גבעת הקיבוצים וכדומה, עבדו בפרדסנות, עבדו בזה. אנשי רוחמה ישבו כאן. וזה המבנה ששרד מהתקופה שהם ישבו כאן בשנות ה-40. ומה הם התפרנסו? דרך יש, חקלאות גדולה מפוארת יש באזור, באר טוביה ותיקה, כפר ורבורג ותיק, יש לא רחוק כל כך את גן הדרום, גן יבנה וכדומה, ולכן הם התפרנסו פה ממוסך, בין היתר ממוסך, שהתקיים, לא תאמינו, בתוך המבנה הקטן הזה, שלידו היו עוד צחחות, ושם טיפלו בטרקטורים, בעיקר התמחות בטיפול בציוד חקלאי וטרקטורים. וזה נשאר פה הרבה שנים, ואנשי כפר ורבורג השתמשו בזה לכל המטרות. בכל אופן, מה שחשוב, הגרעין של רוחמה, מוצאו בגלגול של ממש ערב העלייה לקרקע, ישבו פה כשנתיים, כאן, במקום הזה. זה עניין אחד. קצרה, היו קיבוצים שישבו 7-8 שנים. נכון, והיו קיבוצים, או יותר נכון גרעינים, שלא קיבלו קיבוץ בסוף, או הצטרפו לקיבוצים קיימים. לא מצאו לכולם, למשל חפציבה בחדרה, של חדרה, לא הקיבוץ, היה מקום שישבו שם אינסוף גרעינים, כל הזמן, שנים, כל הזמן ישבו שם גרעינים. גבעת הקיבוצים, מעגן מיכאל א', ב', ג', וכדומה. כן, ליד אבישי, שני קיבוצים, צאלים, דורות, נראות. קראתי את זה, אם יש פה מישהו מוותיקי הסדרה, או למעשה טיול שלא היה שייך לסדרה של נחל שקמה, זה היה טיול ה... הראשון שבקבותיו התפתחה הסדרה של נחל שקמה ליד קיבוץ זיקים. קראתי מאיזה מחברת שמצאתי בעזבונו של אבי, שהיה איזה תקופה בעבד של כפר גיטון, ושם יש איזה טיוטת פרוטוקול מישיבות הבעד. מזכיר שם שהם דנים באפשרות לסגור את המים לקיבוצים צאלים וזיקים, כי הם הרבה זמן לא שילמו עבור המים שהם מקבלים. שני הקיבוצים האלה באותה תקופה ישבו ממש בחצר האחורית של גיפטון, במערב לגיפטון. מי שמכיר את רחובות, בשטח שנמצא מרכז וייסגל, פארק מים כזה. לא, פארק וייסגל זה בריכות. בריכות מים, זכייה. כן, קאנטרי קלאב. ממש בפאתי הכפר זרנוגה, בין זרנוגה וגיפטון. וזה דווקא... זה היה הרעיון אז, להקצות הכשרות, להתפרנסות על היישובים קיימים. הרעיון היה בשנות ה-30 לשים יישובי ספר כאלה מסביב המושבות העבריות, אז תקעו את גיפטון ב-33 בין רחובות וזרנוגה. לקראת הרבה יותר מאוחר, בשנות ה-40, תקעו את השני קיבוצים האלה בין גיפטון וזרנוגה. אז בערך אותו תהליך. עכשיו נחזור לכאן.
אני רוצה לקרוא מסיפור שכתב סמך יזהר. רובן כבר הזכיר שהוא היה פה עם מגויסים מרחובות. אני אגע רק בכמה סיפור יפהפה שהמוטיב העיקרי שלו זה, נגיע אליו עוד רגע, שאולך וחוזר מדי פסקה כמעט. זה אותו ספר מפלוג'ה? זה אותו ספר מפלוג'ה, אבל זה סיפורים סיפורים, זה לא ברצף, זה צדדים, צדדיים. צדדיים, אז אני, הסיפור נקרא המחסום האחרון. אני אקרא את הפתיח וכמה קפיצות באמצע, אני לא אקרא את כל הסיפור כמובן. זו אפלה גמורה. לא, אפלה היא מילה פיוטית מדי. זה חושך, חושך לגמרי. לא מדליקים אורות, לא ברור איפה הם שולי הכביש, שמעבריו תעלות עמוקות. אבל החושך אינו הדבר הקשה. הדבר הקשה הוא שהם כבר באים. וכלום אין מה שיעצור אותם מכאן ועד תל אביב, הכל פתוח. מישהו בשם אברהם מסביר מה לעשות. משני צידי הכביש, משני צידי הכביש הזה פרדסים עם ברושים, וזה מעין מכשול, לא לטנקים אבל לרכב רגיל, ונשאר הכביש שצריך לחסום אותו. אנחנו נחפור שני בורות עמוקים מימין הכביש ומשמאלו, ונעמיד בהם קורות ברזל ופסי מסילת רכבת, וניצוק אותם בבטון, וזה יהיה מחסום ממשי. ואם יבואו עד הנה, נפתח עליהם כאן באש וכל מה שיש לנו. אולי זה לא הרבה, אבל זה מה שיש לנו, מפני שמכאן ועד תל אביב, סיים אברהם, הכל פתוח. זה המוטיב החוזר כמעט כל פסקה. פסקה פה מסתיימת מכאן ועד תל אביב, הכל פתוח. אני מדלג. אין צורך לזרז, לא רואים בחושך אבל עובדים. אלה מתחכים ואלה אוספים ביתים, והכביש מתפצח מתחתיו אדמה שמכבר לא חלמה להיחשף כאדמה, והייתה דומה בכל הכביש, קשה ומוצקה, ולא נענית כלום למאדרים, בקושי למקושים. מצד זה כפר ורבורג ולצידו באר טוביה, מצד זה לפנים הגבעות של ג'וליס ושל נגבה, הלאה הצידה, ואם הם יפרצו את הגבעות, אין עוד אף מכשול מכאן ועד תל אביב. חופרים וחופרים, ממש פה הכביש לידינו, כדי לבנות שני בלוקים מבטון, צריכים להעמיק כדי שייצב את הבלוקים האלה. מחליפים ידיים, אלה עולים רטובי זהב ואלה יורדים, וליבם בא לימם, ורק תנופות המקושים מהזר משקיעה לרגע את הפחד, והלב אין לו די אוויר, רק מן המאמץ השרירי. אסור להדליק סיגריה, אסור לדבר בקול, כאילו יש כבר מקשיבים, כאילו יש מקשיבים לך מעבר לברושים, והם כבר בפרדס הזה מעבר לברושים ולתעלה שמנסים להעמיק אותה, וגם הולכים להטיל בה כל מיני גרוטאות ברזל גמלוניות, כמו אותה גרוטאת מכונית מאוחה שמזיזים לכאן בקושי, ואת כל יקומי החלודים שפעם רצו בכל הכבישים, ואם היא כן תעצור או לא, היא עושה עבודה שמשקיעה לרגע, את הפחד. מה עוד אפשר לעשות כשזה המעצור האחרון מכאן ועד תל אביב, הכל פתוח. מדלג עוד. אבל פתאום יש משהו במפורש, כולם עומדים ויש קשב עד להתפוצץ. מישהו אומר זה שם, ופונים כאילו ראו בחושך לאן הצביע, ובראש הגבעה שמעבר יש שם כעת אורות נמוכים, זזים וקופצים, כאילו מכוניות מאופלות נעות ביקומי שביל השדות. וכבר יש מישהו יודע, מוציאים את ילדי נגבה. הוא אומר, ופתאום נעשה חלש לגמרי בברכיים והידיים וגם בלב. נעשה מין עצוב שקשה לתאר, רואות מועמים מחפשים שם דרכם בחושך, בודדים כאילו חשופים כאלה, מוציאים את ילדי נגבה באיזה מכוניות מטלטלות סביב בדרך השדות, מוציאים את הילדים. זו כבר עובדה, אלה כבר לא סתם השערות או חששות או שמועות,
זה כבר הדבר עצמו. חושבים איך מרגיעים את הקטנים מהם וחושבים על ההורים בנגבה, והם ריקים פתאום ויודעים מה שאי אפשר להאמין, שמכאן ועד תל אביב הכל פתוח. אני בסיומו של הסיפור, מי שיסע היום בכביש מקריית גת לאשקלון וישיר מצידו את באר טוביה ואת פברבו ואת היישובים האחרים, חדשים יותר וחדשים פחות, ויחפש אותן קוביות מחסום האחרון בטון עם קורות ברזל אימתניות שהיו אמורות לעצור את האויב, כי מכאן ועד תל אביב הכל פתוח, אל יטמע אם לא ימצא לא קובייה ולא חציה, לא מפני שהאויב דרס אותם כבשיתפו קדימה בפתוח שנפתח לפניו, אלא מפני שלאחר המלחמה בא הטרקטור של המושב ועדף את האחת מתושבתה בבור הגדול ועדף את השנייה מתושבתה בבור שלה, ואת זו גלגל לתעלה מכאן ואת זו לתעלה מכאן על כל צפלוצותיהן הדרקוניות. האמת ניתנה להיאמר שבלי שום מאמץ מיוחד, לא רק מפני שהטרקטור עצמו היה מפלץ של כוח, ולא רק מפני שבינתיים הכל השתנה לבלי הכר, ואין עוד ברושים ואין פרדסים ואין עוד מצרים, הם נצרו על גבעות ג'וליס ועל גדרות נגבה עם המגדל הנקוב ועל מבצר יואב שנקרא פעם מרק סוידן, אלא שאפילו אם מחפשים לא מוצאים להם זכר, ורק מי שאכפת לו מאוד יוכל להבחין עטופי הסבים וניירות פורחים באיזה מפולת לא שייכת ומלאכותית כבין קוביית בטון מוזרה שהייתה תקועה פעם בתוך אחד הבורות שבכביש. אלה אותם קוביות שנמצא להם גוי. זהו, אנחנו זזים לכיוון ה... מכאן עד תל אביב הכל פתוח. חבר האחים, במקרה זה האחים ביולוגיים, אחים ממש, שהם סמל לאומי, שבוודאי הדורות הוותיקים יותר זוכרים את הסיפור שלהם ואת בעיקר את ההורים שלהם, את האימא, כן, האימא ממש פה מאחורה. יש הרבה הנצחות. כן. אנחנו עומדים פה ליד חלקת הקבר המשותפת של האחים אפרים וצבי גובר, בני רחובות. נתקלנו בסיפור שלהם ובאנדרטה לזכרה, מי שסייר איתי בסיור הראשון של סדרת סיורי השיירות לירושלים, שביקרנו בכפר בילו, וסיפרתי אז את סיפורם, אבל אני אחזור עכשיו בקצרה שוב על העניין הזה. שני האחים לבית גובר נולדו ברחובות, התחנכו במוסדות חינוך רחובתיים, ובשנות ההורים שלהם הגיעו לשם בסביבות 28-29. ב-50 שנה לעליית הבילויים לגדרה החליטו המוסדות המיישבים להקים יישוב שינציח את תופעת הבילויים, את המעשה ההיסטורי שלהם, ואז הקימו את כפר בילו. וזה היה ב-32, והמשפחה עברה מרחובות למושב, הייתה מהמייסדים של המושב, הילדים כמובן עברו איתה. אפרים כבר בגיל של משהו כמו 13-14, הוא היה פעיל ביותר במשק החקלאי שלהם. ההורים הם רבקה ומורדכי, הנה כתוב פה גם בעצם הורי אפרים וצבי, ויש גם אחות שאני לא זוכר את שמה, והם נעלו כמשק וכמשפחה ישראלית טיפוסית כפרית של אותה תקופה בצניעות רבה, כאשר אפרים התבלט כבר מההתחלה כאדם שהוא מאוד מעורב בחיי המשק, בניהול, וכלום גיל 14 לקח על עצמו הרבה מטלות, וצבי התבלט כילד מופנם יותר ורגיש, עם נטיות ספרותיות, עם ספרים ויומנים שהוא כתב וחיבורים לתפארת שהמורים היו מקריאים וכדומה, בחור הרבה יותר אומנותי.
וההורים היו לא רק שהחזיקו משק, אלא הם היו אנשים שנטו לפעילות ציבורית ענפה ובעלי תפיסה לאומית מאוד מאוד מפותחת, ציונית, שמתנדבים למשימות לאומיות שהיו רבות מאוד אז, והדבר בא לידי ביטוי במיוחד כאשר פרצה מלחמת העולם השנייה, וכשגייסו הבריטים, פנו ליישוב היהודי לעזור בגיוס אנשים למאמץ המלחמתי הבריטי נגד הגרמנים, אז קמה גם הבריגדה היהודית שהזכרנו אותה כמה פעמים, שעודד השתתף בה, אבל היו גם הרבה כוחות שהתנדבו לצבא הבריטי ממש, ביניהם חיל נשים שפעל ממצרים ולמדבר המערבי, הרבה אנשי תובלה, היה לנו פלוגות קשר וגם קצת לוחמים. ולמה זה קשור לעניין? מכיוון שאימא של האחים גובר, כאשר הם כבר מבוגרים, מתי נולד אפרים? ב-27. אנחנו מדברים כבר על גיל 14-15 שהוא נמצא, היא עוזבת את הבית ומתגייסת לצבא הבריטי ועוברת ועוזבת את הארץ, ולא רואים אותה במשך זמן ארוך מאוד, ואפרים מנהל בעצם את המשפחה. האבא גם פעיל, מרדכי הוא מאוד מאוד פעיל, ובגיל, אחרי כמה זמן, אפרים שולח מכתב לאמא ואומר, אמא, תשובי, אני, זה קרה כבר בערך בגיל 16-17, אני בשל כבר לכל פעילות ביטחונית, ואני חושב שראוי יותר שתחזרי למשק ותהיי בבית, את כבר לא אישה צעירה, ואני אצא כבר לפעולות שלי. ואז מגיל צעיר הוא מצטרף להגנה והופך להיות פעיל ובחור מאוד מוצלח, מקבל עם כתפיים רחבות של קבלת אחריות, אפרים הבוגר, והוא הופך להיות אחד ממפקדי ההגנה במרחב שמסביב לרחובות. תקופה מסוימת הוא מפקד כפר אוריה, שהיה יחסית כפר בודד, הוא והרטוב בכיוון של בית שמש, שלא הייתה קיימת אז בית שמש, ולאחר מכן הוא מתמנה למפקד יישוב קטן, כיום הוא חלק מנס ציונה, הוא שמו טירת שלום, יישוב של תימנים, שלום על שם שלום שבזי, שהוא בסמוך לרחובות. הכפר הזה הקטנטן נמצא בלחץ ערבי חזק, מכיוון שהוא שכן לקובייבה, שהיום היא שכונה ברחובות, כפר גביעול, וקובייבה יורה כל הזמן על הכפר, ואפרים הוא המפקד במקום. ובאחת התקריות, אתם רואים שזה קרה עוד לפני הקמת המדינה, כי הוא נפל ביום ה-28 במרץ 48, שזה היה, שזה היה חודש דמים נוראי, מי שזה היה ישתתף בשני, אני מזכיר קצת, לוקח על עצמי כמה דברים, מי שלמלך לסיורי שיירות, זוכר אולי את הנושא של שיירת חולדה, שהגענו לחולדה ודיברנו על נושא של חודש הדמים, שבו שיירות שלנו לא הצליחו לפרוץ ליישובים, והסתבכנו בעשרות הרוגים שלנו לאורך הצירים, בחולדה, ביחיעם, בגוש עציון, שיירות רבות מאוד, בגד גלון, היו לנו המון, המודל הזה לא עבד. ולכן, ואפרים הוא פחות או יותר מאחרוני הנופלים שלנו, מתוך תפיסה של התגוננות, תפיסה דפנסיבית, כאשר במהלך חודש מרץ ההגנה והפוליטיקאים, המנהיגים של אז כמו בן גוריון, מחליטים לעבור בעצם לחשיבה ולדפוס פעולה אופנסיבית, שאנחנו ניקח את היוזמה לידינו ונפסיק רק להתעסק בלהגן ולעבור בצורה מוגנת ככל שאפשר בשיירות של הספקה בין היישובים, ולעבור לתפיסה של משלטים בעיקר לאורך הדרכים, ולאחר מכן גם להפתיע את הערבים ולהקות בהם בכל מיני מקומות אסטרטגיים, שהיוזמה בידינו, שאחרת זה פשוט לא ילך. החודש הזה, חודש הדמים, למד שזה לא יכול לעבוד בצורה של דפנסיבה. ואפרים נקלע בתור מפקד תירת שלום לאחד ההתקדשויות בירי חי החזקות מול פעתי קובייבה, עדיין לא נכבשה, היא תכבש רק לקראת חודש מאי, והוא מחפה על הכוחות שלו כשהם קצת נסוגים לאחור מהפרדסים שבין תירת שלום לקובייבה, ופתאום כדור אחד פוגע בו והוא נופל. הבשורה מגיעה הביתה, והאח הצעיר ממנו, מלי בארבע שנים ביניהם, נכון? כן, בדיוק ארבע שנים הפרש, צבי,
אותו אדם רגיש ואומן, מחליט מיד שבעצם אפרים הוריש לו צוואה, ובא הוא ציווה עליו מיד לקום ולהתגייס, והוא עדיין בן 17, והוא יוצא מיד, הוא מתגייס לגבעתי, לגבעתי, בעצם אני חושב שהוא התגייס לחטיבת הנגב, בכל אופן אני לא זוכר כל כך, נדמה לי שחטיבת הנגב ולא גבעתי, למרות שהיה צפוי ממנו להיות בגבעתי, אולי כדי לקבל איזשהו ייחוד מכל אנשי חבריו ואנשי רחובות. והוא יוצא לקרבות שמתחוללים כבר מאז שקמה המדינה, והכדור שפוגש אותו ומקפד את פתיל חייו פוגש אותו בחוליקת. גם זה מסלול שעשינו לא מזמן בפסח שנה שעברה, וסיפרנו שחוליקת בעצם זה שם כללי, זה שם של כפר ערבי שמשמר איזשהו שם צלבני, שמשמר שם של בשיבוש של נקודת יישוב מקראית. בכל אופן, חוליקת הצבאית המשלטית יושבת על חמישה משלטים, כאשר הבולט בהם הוא 138.5 עם האנדרטה למעלה, אבל זה מסתרע מהכביש לסדרות למטה, ושם ישנה גבעה 120.3 או משהו כזה. המספרים הלא עגולים נובעים מזה שהיו מתרגמים למטרים את הפיטים האנגליים ואת היארדים שלהם, ולכן הגיעו לכל מיני מספרים קצת מוזרים כאלה. זה איזה נקודות גובה. במשלט הזה, שהוא היה יחסית נמוך ושלט על הכביש, הייתה הסתבכות גדולה של צה"ל בצורה מאוד מכוערת, ביניהם חטיבת הנגב, ולכן אני משייך אותו. סיפרתי אז על דיקי, על המ"פ מגבעת ברנר וכל זה, לא נחזור על הסיפורים, ועל המשורר עמיחי שהיה בפלוגה של דיקי. ובכל אופן נשארנו שם ללא מעט לוחמים, וביניהם צבי. בשעת הלוויה של אפרים, אחיו שלא נקבר כאן בשלב הראשון, אמר צבי שבעצם הוא יוצא לדרך צבאית כחלק מצוואה שאחיו הוריש לו, מצו שאחיו הוריש לו לקום ולעשות את זה. ומי מתנדב פה לקרוא את מה שכתוב כאן? זה חלק מההספד שהוא אמר על הקבר, צבי אמר לזכר אחיו הבכור אפרים, והוא אכן קיים את זה ומיד יצא לצבא. מישהו מוכן לקרוא את זה? מה שכתוב פה. אחי, נשבע אני לך, ליבי נר נשמתך, יהיה בדרך בה מצאת מותך, אלך, ולו בייסורים, ולו בכאב, ולו אף בידיעה ברורה, כי דרכי האחרונה היא בקדושת הכאב, ובקדושת אהבתי אותך נשבעתי לך, בקדושת כל אשר למענו כדאי לחיות, בקדושת כל אשר למענו כדאי למות. מרדכי צבי על קברו של אפרים אחיו. למה קורא לו מרדכי? מדברי. מדברי, זהו. כי מרדכי זה אבא שלו. זהו, אז בעצם מה שהוא אומר זה שיש צוואה ברורה שהוא מקבל את הדרך של אחיו ואת המצב הכללי של העם באותה תקופה, והוא יוצא, כמו שהבנו, זה נגמר גם כן לא טוב, ושני אחים הלכו לבית עולם העם, ונשארה משפחת גובר, משפחה מאוד מצומצמת עם בת. בתקופה ההיא של 48, משפחת גובר היא משפחה שלא הקטה שורש במקום אחד, אלא בגלל הפעילות הציבורית של ההורים, הרבתה לעבור מקומות בעקבות השליחות שהם חשו, כחלק שהחיים שלהם במקום הם חלק מהשליחות. אז אמרנו, היו ברחובות, לאחר מכן היו בבילו, כבר בילו, בכניסה הדרומית לרחובות, ובשנות ה-40 הם כבר מבלים כאן בין חברים שלהם שהתפצלו מהגרעין של כפר בילו והקימו את כפר ורבורג ב-39, שש או שבע שנים אחרי כפר בילו ברחובות. חכי, זה יותר מאוחר, אני אמרתי הם נודדים. אז כפר אחים זה כבר אחרי שהם מתו, אז בתקופה שהם נהרגו ונפלו, האחים הם נמצאים פה בכפר ורבורג. ואבא מרדכי הוא לא פחות מאשר ראש המועצה האזורית של באר טוביה, לא היישוב באר טוביה, המועצה האזורית, שכל הכפרים פה, כולל כפר ורבורג. ולא יודע. ואז אנחנו עוברים בעצם לדבר קצת על ההורים. האבא המשיך בכיוון הזה של פעילות ארגונית פוליטית, והוא יהיה גם ראש המועצה האזורית לכיש,
וזה עקב זה שבעצם בעקבות אשתו, כי כשהם גרו כאן בכפר ורבורג גם זה לא היה סוף לנדודיהם. בשנות ה-50, מיד לאחר קום המדינה, בא גל עלייה עצום למדינה, ומעברה גדולה מאוד נוצרה פה בפעתי כפר ורבורג ממזרח לנו, והיא מעברת קסטינה, שהיא למעשה הגרעין הראשוני לקריית מלאכי. ורבקה גובר היא התנדבה להיות לפעילות חינוכית וחברתית בקרב העולים במעברה, ומאז בעצם עסקה כל הזמן במשך שנים ארוכות בקליטת עלייה בצורות שונות. וכשם היא הגירה מקרוב את כל אותם עולים, ברובם יוצאי ארצות המזרח או אפילו מערב, כן, מרוקו, שהגיעו וישבו כאן, מאוד מאוד התרשמה ואמרה בעצם שיותר מה שהמדינה חייבת, יותר מה שהמדינה חייבת לתת לעולים האלה, העולים האלה בעצם המדינה חייבת להם את מה שהם נתנו לה. כן, קצת לא התנסחתי בבהירות, הכוונה היא שהעולים האלה תרמו רבות למען המדינה, גם אם זה לא כל כך ברור היה בשנים ההם. וזו אמירה שלה מאז, שהייתה אז אמירה די מיוחדת. ואז תוך כדי זה היא נתקלת בפעילות של תתרחש כמה קילומטרים יותר מדרום לנו בחבל לחיש, בו טיילנו בטיולים לאורך נחל לחיש, היינו בעיקר במזרחו ולא כל כך עברנו את מערבו, אבל שעיקר הפעילות ההתיישבותית היא בגזרה שבין אשקלון לבין קריית גת, כאשר קריית גת היא עיר המחוז שקמה אז כעיירה, גם כן כחלק מההתיישבות והמודל ההתיישבותי של חבל לחיש. ורבקה גובר היא בעצם יד ימינו של ליובה אליאב. יש שם משולש, שלושה אנשים קשורים בפעילות הזו של התיישבות בלחיש, ורבקה היא הצלע שנייה, שלישית, אני לא רוצה בדיוק לדרג אותם, אחרי ליובה אליאב. ליובה גם לא מחזיק שם מעמד יותר מדי זמן, והוא מפנה את המקום אחרי שנה וחצי לניהול כל ההתיישבות בחבל לחיש והמושבים, ורבקה גוררת את בעלה ואת הבת, אולי כבר הבת אז כבר ניסה, אני לא בדיוק יודע, למרכז הכפרי. היה במודל של התיישבות בלחיש שלושה קודקודים ברמה הבסיסית, במושבים שעסקו בחקלאות ועסקו בהכשרה של העולים שברובם באו ממרוקו, אבל לא רק, לעבודה חקלאית ולהתפרנסות מזה. בקודקוד השני מעליו היו יישובים קהילתיים בהם ישבו מורים, והיו מרכזים הלוגיסטיים של כל המושבים והניהולים והמפלגתיים, כן, זה אז עבד הכל בצמוד, כמו יישוב נאורה שנמצא ממערב לקריית גת ליד עוצם ונוגה, ולשם עברו הזוג מרדכי ורבקה. רבקה הפכה להיות גם מנהלת של המוסד החינוכי המרכזי שם של האזור לעולים החדשים, וגם עסקה בפעולות חברתיות, וגם הייתה פעילה, כמו שאמרתי, ברמה הלאומית, מתאר לעצמי שגם פרנסה מזה, מול הגורמים המיישבים ועם הגורמים המיישבים ליד ליובה. אז הם עברו כך מכפר ורבורג גם לנאורה לכמה שנים, ומרדכי בשנים מהם הוא ראש המועצה האזורית לחיש, אחראי על כל הצד הארגוני, שלטון מקומי בגזרה הזאת. אבל גם זה לא סוף דרכם. כעבור כמה שנים מתארגן יישוב פה לא רחוק מצומת קסטינה. לפי המפות שראיתי, הייתה תקופה שהוא ישב ליד כפר ורבורג מהצד השני של הכביש. זה מופיע במפות ראשונות של שנות ה-50, כתוב כפר אחים שם. בכל אופן, הגרעין הזה, בתיאום עם רבקה, לקח על עצמו את השם כפר אחים לזכר שני האחים. והוא בסופו של דבר, כמו שאתם יודעים, בעצם נמצא היום מול אחווה, מול אינון ותלמי יחיאל. זאת אומרת, ליד קריית מלאכי מהצד השני של הכביש, לא מהצד הזה של כבר, שפה מדרום, אלא מהצד הצפון-מערבי של הכביש. וכפר אחים בעצם נושא את שמם, ומשפחת גובר עברה גם לשם, וחיה שם בכפר תקופה מסוימת. בין לבין, כל הזמן הם צוברים בתים. מסתבר שלפחות מהמקורות האינטרנטיים שמצאתי, הם נהגו לתרום את הבתים שלהם למטרות ציבוריות, והבת שלהם בעצם לא ירשה את הבתים. עכשיו הסיפור מגיע לשלב האחרון, מרדכי מת, ורבקה בעקבות
היחסים הקרובים עם בן גוריון, שהפך אותה בעצם במו ידיו לסמל לאומי, לאם הבנים, והופיע בהמון כנסים וכינוסים ופעילויות ובולים ו... you name it, כחלק מהמורשת של מלחמת השחרור והלתת למען הכלל הציוני, המורשת הזאת, אז היא הפכה להיות דמות, מין אמא של כולנו, מין אם שכולה שהיא מודל כללי של נתינה. מרים פרץ דוגמה. ואז היא קיבלה, נכון, מרים פרץ בערך, היא מולכת בדרכה, נכון. באמת באינטרנט היא מופיעה בקישור מתחת למרים גובר, אז הקישור למטה מרים פרץ. כבר שמו קישור. ואז רבקה מקבלת את פרס ישראל על רקע העניין הזה של התרומתה לחברה והקליטה של העולים. ביחס המיוחד של העולים היא כתבה גם ספרים על זה. דאגה להפיץ את זה, והגענו לחלק היותר עצוב בחיים של רבקה, שהיא לא מצאה את עצמה, הכניסו אותה לבית זקנים, והיא עזבה אותו, עברה לירושלים לגור ליד הבת שלה, לא מצאה את עצמה שם, חזרה בסופו של דבר למושב זקנים, ככה קראו לזה אז. היום כבר יש איזה שמות יותר מצוחצחים ומחובסים, ברמת אביב, ואז פתאום בשנת 79, אף אחד לא יודע מה סערת הרוחות שעברה עליה, אבל היא נגשה לחלון וקפצה למטה מהבית שלה ברמת אביב, באותו משען, ממוסד משען ברמת אביב, וכך היא מצאה את מותה. היא הובאה למנוחות בכפר ורבורג, והיא נמצאת פה ממש מעבר למשוכה הזאת, רצתה להיות קרובה לילדים שלה. דרך אגב, גם זה היה סוג של פורץ הדרך, מכיוון שעד אז ההגדרות המנהלתיות שלנו הן נורא אלה אפורות ומשרדיות, זאת אומרת, זה בית קברות צבאי, אז הורים לא יקברו בו. החלק האזרחי הוא שם בסוף, בעורף, אז מה פתאום שהיא תהיה קבורה ליד? היום יש הוראה שעברה בלחצים עצומים על אגף ההנצחה, שהורה שמבקש יכול להיקבר בסמיכות מקום. בסמיכות מקום. ראשון התחילו את זה. יש פה שאלה. כן. אז זה, אני מכיר סיפור של אחרת מצפת שעדיין לא גמרנו את המאבקים לעזור לה, לקבר ליד בנה הרופא שנפל באסון המסוקים, ומשרד הביטחון מדי פעם צריך לעורר אותו מחדש, למרות שזה אגף ההנצחה והם אמורים להיות רגישים מאוד לנושא השכול, אז הם רגישים כדרך הפקידים. אבל שם הקיבוץ זה חלק מזה ש... כן, אני אומר, זה כלל שמשרד הביטחון קיבל על עצמו, למעשה זה צריך להיות, אבל הפריצה הדרך נעשתה פה. גם בקריית הנביאים יש את זה. וזה עכשיו בכל הארץ, בבתי הקברות הצבאיים משתדלים לתת מקום כמה שאפשר סמוך, זה לא תמיד פשוט תכנוני, קרוב לקברים של הילדים. אז זהו, זה הסיפור שרציתי לספר לכם פה. אם אתם רוצים, תיקחו עוד כמה דקות להסתובב פה. ומשה רוצה להגיד משהו. בוקר טוב, כפי שהציגו אותי, אני אחד מהעמיתים הראשונים פה, ובמקום הקדוש הזה אני רוצה להגיד משהו אישי. אני לצערי אח שכול, אחי דוד נפל בקרב בחווה הסינית במלחמת יום כיפור, לוחם שריון, היה נעדר 9 חודשים, ו... כאן אנחנו דיברנו על המשפחה, איך המשפחה מתמודדת עם השכול, ואני החלטתי לקחת חלק במפעל מאוד רציני. אני נוסע כל שישי, והיום אני אסע לשמח מאות לוחמים במוצבים ולהביא להם דברים טובים. היום אנחנו נגיע ללוחמי גבעתי. לוחמי גבעתי עכשיו נמצאים בקווזה, נגיע ללוחמי השריון. אני הולך עכשיו עם הכובע של הגדוד שנגיע אליו, חטיבה 7, ונביא להם כיבוד. חשוב להגיד במקום הזה ששכול, בעיקר ברמה ששכול של נפילה בקרבות, דברים כאלה, מביאה את המשפחה לצמתים מאוד מאוד קיצוניים, ואני חושב שהדרך הכי טובה זה לעשות שמח לאחרים. מי שרוצה לעזור בנתינה, אני שבוע הבא, זה קרה לי פעם ראשונה, התקשר אליי רסר שעכשיו בגלל האירוע שקרה בצומת באריאל, הם תפסו את חתמר שומרון, הוא ביקש ממני ביום שישי הבא להגיע לחזק את הגדוד שלו, לוחמי כפיר. אז מי שרוצה לעזור ללוחמים שעכשיו, אני מקווה שכבר תפסו את המחבל, שהם עכשיו רודפים אחרי המחבל, לשבוע הבא.
אז תודה רבה בסוף, מחוץ לבית העלמין. איך העזרה תתבטא? יש לי פה ארנק של כל מערך הלוחם, כל זרוע היבשה של יב צה"ל וכל חיל הים, ישימו מתוך הארנק, אני אשים את זה בחוץ לבית העלמין עכשיו. תודה רבה. טוב, אז יש לכם כמה דקות פה לשוטט קצת. יש פה ציפורי הקרבות של הדרום על אבנים שמשרד הביטחון הציב, אחת פה, שתיים פה ושמה גם כן, בעיקר על הדגש של שחרור, פריצת הדרך לדרום ושבירת המצור על יישובי הדרום. אז תוכלו לראות את זה פה בקיצור. תגיד לי, זה לא רכיות? לא יודע. תחנה הבאה? עכשיו, לגבי התנועה לתחנה הבאה, אנחנו ניכנס כבר סוף סוף לבאר טוביה. אז אם אנחנו בעצם עוזבים את כפר ורבוק, רק אומר לטובתו שני דברים. האחד, כפר ורבוק הוא גם מהמושבים הוותיקים, הוא נוסד ב-39 ואיבה את החגורה של היישובים היהודיים שנמצאים בו בדרום, בעיקר קרוב לבאר טוביה שנמצאת ממש כקילומטר מצפון לנו, שהיא יישוב הרבה יותר ותיק, היא מהמאה ה-19, מסוף המאה ה-19. והמושב קרוי על שמו של פעיל, יש שני יישובי ורבורג בארץ, והם לא אותו אדם. אחד זה שדה ורבורג ואחד זה כפר ורבורג. כפר ורבורג הוא על שמו של פליקס מארצות הברית, מפעיל ציוני שתרם הרבה תרומות פה לארץ וזכה לזה שיישוב יכרה על שמו, ושדה ורבורג הוא על שם הפרופסור ורבורג, איש החקלאות, מדע החקלאות ליד כפר סבא, שהיה ידוע גם בפעילות המדעית שלו למען הארץ וגם בפעילות הציונית. טוב, זהו. איך נוסעים? כן, אז אנחנו נשתדל לנסוע בשיירה, זה לא קשה, חוזרים חזרה לאנדרטה עם התותח שמקודם הגענו ממנה, פונים שם שמאלה, ולאחר כ-300 מטר יש לנו צומת T, כאשר בית ספר תיכון לפנינו. אנחנו ניכנס לבאר טוביה מצד ימין, נקיף את התיכון מימין. לפנות ימינה בצומתי? לפנות ימינה, אנחנו נחכה שם וניכנס כשיירה, וככל הנראה נעצור בביצור הראשון, כי יש לנו זמן עוד, בביצור הקדומני של באר טוביה, ממש ליד הכניסה המזרחית שצופה לקריית מלאכי. נשתדל לנסוע יחד כדי שלא תעבדו. אנחנו נעקיף את התיכון סביב, חצי עיגול, 180 מעלות. כמה נוסעים אחר כך? אחרי התיכון עוד איזה 400-500 מטר צפונה.